שבוע טוב, מבורך, בעזרת השם. יש מישהו בבית ששומע, רואה, יודע וקורא? בואו נראה מה אנחנו מנסים לכוון עוד פה את הכיוונים. רגע אחת, לא אומר. טוב, ככה זה נראה ככה. יש מישהו בבית? אז טוב, בעזרת השם נעשה ונצליח, והיא הקדוש ברוך הוא איתנו בכל אשר נעשה, בכל אשר נלך. מלווה מלכה, לא לשכוח, אנחנו כבר מוצאי שבת, השבוע זה יום רביעי, זה יצא למד, אבל ערב של א', כאילו, היום רביעי זה, אנחנו בעזרת השם ניפגש בהר ציון, תעשו לעצמכם את הטובה הכי גדולה שאתם יכולים לעשות, והדבר הכי חכם שאתם יכולים לעשות, תעלו להר ציון, תביאו מנחה להשם, לדוד המלך, אין מקום יותר קדוש בעולם מהר ציון. עכשיו גם כן יש שם סעודת מלווה מלכה, שאנחנו היינו עורכים אותה בעבר, והיום ממשיכים אותנו שם אנשים אחרים. אז כדאי שבערב ראש חודש, שזה הכוח הכי עצום, במיוחד בחודש הזה, חודש יער. יער זה אני השם רופאך, שפה מי שצריך תרופה, רפואה, הצלחה, מלחמה נגד האויבים, חודש יער מכריע. זאת יער הוא עדיין צמוד לניסן, צמוד לכוח העצום הזה של הזמן של קריאת ספירת העומר. בקיצור, נחכה שיעלו ויגיעו ויבואו, ומאחל לכולם באמת שיהיה ערב טוב, שבוע טוב, מבורך. כל הישועות לכל מי שצריך או צריכה, והשם ייתן לכם כוחות. לעבור את התקופה הזאת בשלום, בעזרת השם. אז ככה, אני קראתי לשידור הזה, אני רק עוד שיעלו עוד כמה, אבל בסדר, תעשו שיתופים, אז בטח יעלו. שזה, יש חזון העצמות. חזון העצמות היבשות הוא נקרא, והוא, אני קורא לזה חזון העצמאות. שהחזון העצמאות, צריכים להבין רגע, שדבר ראשון, אמרתי את זה גם בשיעור הקודם, אין מילה כזאת בעברית עצמאות. אין דבר כזה. זה לא... השורש של המקום, השורש של ה... של ה... בלבלה אותי בת שבע. זה לא לעכשיו, אנחנו נסביר את זה אחרת. טוב, יוצא אותי מהריכוז. עניין הוא של עצמאות, אין דבר כזה. זה המצאה של מחדש השפה העברית, או בן אמא שלו, או בן סבתא שלו, או בן... הייתי מוסיף משהו, אבל לא משנה. אז אין דבר כזה עצמאות. עם ישראל הוא כפוף בראש ובראשונה לבורא עולם. זאת אומרת, והוא לא יכול להיות עצמאי. כשיש לך ספר תורה, עכשיו, אין מושג כזה עצמאי. זאת אומרת, הרי לכל מילה בשורש העברי שלה, יש את ה... כל אות היא שורשית, כל מילה היא שורשית. והשורש של עצמאות, כביכול אין עצמאות, זה עצם. אם תסתכלו את כל מה שנפתח באותו שורש, אין דבר כזה עצמאות. זאת אומרת, קודם כל זה שקר. כמו שהדגל הוא שקר, כמו שה... ציונות זה שקר, כמו שהמנידה הזאת זאת שקר. ופה צריכים להבין שדווקא בזמן הזה, ודווקא הרי, שימו לב רגע, יש פה דברים חשובים שלא נותנים עליהם את הדעת, בגלל אזור הנוחות. בגלל האזור הקיבעון, שדרכו בעצם במשך 76 שנה, מצליחים לשקר עם שלם. רבנים, חכמים, תלמידים, מה שאתם רוצים, משקרים
לא אומרים את האמת, והמציאות היא לחם ושעשועים, במיוחד ביום... עכשיו, דבר שתבינו, למה זה נוגד את הדת? לאותו יום אני קורא לו העצבנות. יום העצבנות, אתה בכלל כמי שכיפות סגורות, כיפות שחורות, כיפות לבנות, עם ישראל מנוע בימי ספירת העומר עד למד ג' עד היום של הרשב"י בלג בעומר, מנוע אפילו להתחתן, לא עושים מוזיקה, אפילו יש הלכות שמדקדקות, שאם יש לך מוזיקה שבוקעת מהטלפון, שמישהו מצלצל אליך, אם מותר לשמוע את המוזיקה של מישהו שצלצל אליך, או שאתה מחכה בהמתנה, לפעמים שמים לך מוזיקה. כי אומרים לך, אתה, בימים האלה אסור לך לשמוע מוזיקה. אז אנחנו צריכים להבין. אז, זאת אומרת, איך עושים ביום בתוך עצם ספירת העומר, ורבנים ברבנות נותנים לזה בכלל אישור? הרי היה צריך לקום על זה מחאה גדולה. מה פתאום עושים את זה בספירת העומר? עכשיו, תגיד, יש לכם מדינה? אז איזה מדינה בדיוק יש לכם? הרי... בואו, יש לנו, שאני אומר לכם, אני מדבר לכם, זה אני מדבר שהרבנים מדברים עם ה... אז קודם כל, מושג מאוד מאוד חשוב, שכולם, שנבין פה, זה לא תחילת גאולה. כל המושג הזה של ארץ ישראל ומדינת ישראל או מדינת ישראל, לא שייכות זה לזה בשום דבר. אנחנו בעצם עוד כוכב בדגל של אמריקה. והכוכב הזה שאתה נמצא בדגל שם, הוא אחד ממדינות ארצות הברית שמנוהלות על ידי, כמובן, המעצמה הזאת, יחד עם הבורג, שהוא נקרא האום. והם בעצם פה שמנהלים את המנידה הזאת, והם עכשיו... בארבע שנים האחרונות, חמש שנים, הם הודיעו באופן רשמי שהם המנהלים. אז גם לפי שיטת כביכול עצמאות, אין רק בביטוי שאנחנו כאילו מבינים, עצמאי, עצמאי בשטח, לא צריך טובות, כמו בשיר, או עצמאות, זאת אומרת שאתה בעצם עצמאי, יש לך צבא, אז תדע לך, אין לך כלום. זאת אומרת, גם לפי השקר הזה שבמילה, אין לך כלום. עכשיו, למה אין לך כלום? ואתה עכשיו, עוד דבר שאני רוצה לגוע בו, זה העניין הזה של החטופים. זה השחת דעת החטופים, כי זאת הייתה תוכנית ידועה מראש. בשביל לחסל, כמעט עד עכשיו חיסלו 10% מהכוח הצבא הסדיר, של עם ישראל. אם עכשיו היית פותח מחר כותרות, אומרים איזה מלחמה, 10% מהחיילים שלנו לא מסוגלים לתפקד, מדובר על החיילים הכי טובים שיכולים להיות. זאת אומרת, שהורידו להם ידיים, רגליים, 1,000 מהם הרוגים, 1,000 מהם בטראומות, אלפים בטיפולים, אתם פשוט לא מבינים, לא אתם, אלא מי שמבין או מי שיודע, 200,000 איש מפונים מהבתים שלהם. זאת אומרת, יש פה מלחמה, עצומה, שבה כולם, לא בכלל שמים לב שיש מלחמה והולכים לחגוג. איזה עירייה או איזה בן אדם שהעם שלו, הרי אצל יהודים, מי שיהודי הוא בן או בת ישראל, הרי כשמישהו נפגע, חייל, אתה רואה צעיר, או מישהו שנפגע בפיגועים המתוכננים של השבק והמוסד נגדנו. זאת אומרת, אתה כולך בכאבים, אתה לא יכול לישון בלילה, אתה מרגיש כאילו מישהו מהכוח שלך ירד. אז מה הולך פה? עדיין ממשיכים כאילו כלום לא קרה? אותם מנהלי תופת שבעצם מכרו אותך בלי מלח או בלי שקל, הם ממשיכים לשלוט בצבא הזה. ראש המוסד, ראש השבק, ראש המודיעין, רמטכ"ל, ראש ממשלה, כל אלה ממשיכים לשלוט. אז זאת אומרת, אלה שרוצחים אותך פיזית,
הם השולטים. ולמי הם שייכים? שלהראות לך שיש בו את האח הגדול. עכשיו, לא סתם הכניסו במשך שנים רבות את הסדרה האח הגדול. האח הגדול היא להראות לך שאני אכנס לך לתוך הבית, שאתה תתרגל שיש אח גדול. עכשיו, מי שלא יודע, אני אמרתי את זה בשיעורים קודמים, השם ביבי, תשאל אמריקאי מה זה ביבי. תשאל כל אמריקאי, זה סלנג אמריקאי. זה ראשי תיבות של השפה האילומינצית, ביג בראדר. זאת אומרת, ביבי זה כינוי לאח הגדול, זה בסלנג. כמו שפה אתה אומר, מעבר חצייה. מעבר חצייה, כולם יודעים מזה, אבל כשהם לא יודעים על מה מתכוונים, צריך להסביר להם שזה סלנג, או שזה חלק מדבר כזה. סתם, אני לוקח שמות שהם בסלנג, שאתה משתמש בהם, בדרך כלל, נגיד, אומר, יאללה. יאללה זה סלנג. אז כשאתה רוצה להסביר את זה לסיני, שרוצה ללמוד עברית, או אפילו לאמריקאית, צריך להסביר לו שיאללה זה בכלל מילה בערבית, שהיא סלנג ישראלי. אז המילה בי-בי היא אח גדול. עכשיו, ומה היופי של אותו אח גדול מבחינת הרעיון? זה שהוא מדבר אנגלית רעותה, והוא צמח באם ריקה. עכשיו, העוזר שלו, הצמוד יד ימינו, הוא בכלל אמריקאי. מי שאתם לא יודעים, יש בירושלים שטח שלם וארוך וגדול, שהוא נקרא שטח ששייך לאמריקאים. עכשיו, זה, אתם מבינים את הרעיון הזה שבעצם הצבא, מה עשה הביוב הזה? מה הוא עשה? בואו שנבין רגע את הדברים. הוא בעצם סגר את כל מערכות שהיו מייצרות, למשל ישראל ייצרה את המטוס התקיפה הכי טוב בעולם. והמטוס הזה עומד סגור באנגר. למה? כי אמריקה אמרה לא, לא, לא אסור לכם שיהיה לכם כזה מטוס. אז הוא סגר את זה. היה פה מפעל אדיר שקראו לו התעשייה הצבאית. התעשייה הצבאית יצרה, כי מן הצורך שבן אדם צריך, שעכשיו לא תתעקע שהאמריקאי לא יגיד לך מה לעשות, אז הפסיקו, סגרו את התעשייה הצבאית והפסיקו לייצר תחמושת, ועכשיו אתה תלוי באמריקאי. היה לך רובים שיצרת פה, הם אסרו לך לייצר, הם יותר משוכללים מהרובים המאפנים שלהם. עכשיו, ומי שלא שם לב, עכשיו שב... יהודה ושומרון אומרים לה, זאת אומרת, אמריקה קבלו כל אלה שהם ימניים, נערי גבעות, או אין דבר כזה, אבל בואו נגיד לצורך הרעיון שהם המציאו נערי גבעות, קיבלו הגבלה בחשבון בנק שלהם, שכל החשבון שלהם והוויזה שלהם מנותקת. למה? כי הם פעילים ימניים בשומרון. זאת אומרת, אז אם יש לכם את אותו בן גברת, המוסדניק הזה, השבקניק הזה, מי שלא הבין שהוא סוכן שבק, אז למה הוא לא ביטל את החוק הזה? איך הוא נתן להם רקבס והסמך מם טריץ', איך הוא נתן לזה להיות? תחשבו את זה רגע. שלוקחים לך את הוויזה, לוקחים לך את החשבון בנק, לוקחים לך את הכסף, ובכל זה בגלל שאתה פעיל חברתי ביוש. מה זה יוש? למה אתה לא אומר יהודה ושומרון שזה שם עברי? אז בואו רגע נעשה סדר על אותה חרטת עצם אות. כי אין דבר כזה עצמאות מעולם, אין מילה כזאת קודם כל בעברית, כמו שאתה מילה בריאות, אין דבר כזה. זאת אומרת, מי שעוד לא יודע, בריאות זה בריאה של הבורא. ואתה אומר למישהו תהיה בריא, אתה בעצם חוזר, אתה צריך להגיד לו תהיה נברא, כי אתה כבר נבראת. זאת אומרת, אין מושג כזה בעברית, תחפשו. כל אלה של בריאות ושיבושי לשון, הם באו לשבש את התדרים של שפת הקודש, השפה העברית, ואנשים משתמשים בה באופן שוטף, ואין לה שום משמעות מלבד כפירה בתורה עצמה. עכשיו, דיברנו על זה בשיעור הקודם, מי שלא הקשיב, אז הקשיב, אבל אפשר לחזור על המהות. אמרנו שכל השפה העברית היא שפה של קודש, ובעיתה הבורא ברא את העולם. עצם העניין של כל הכוח הגדול הזה,
של שימוש באותיות העבריות לייצר בריאה, הביאו את הצד השני שנלחם בנו. הוא יודע את הכוח של העם העברי, אז איך, במה הוא נלחם בך? קודם כל הוא משבש לך את התדר, משבש לך את השפה, הוא משבש לך את המילים הנכונות שאתה צריך להגיד. כי אם אתה אומר עצמאות בעברית, זה לא סתם מילים, זה גם מלאכים. זאת אומרת, אני קורא לזה לפעמים תדרים, אבל זה גם סוג של, לפי תורת הקבלה, זה מלאכים. עכשיו, אני רוצה להגיד משהו שתדעו, שכל מצווה שאדם עושה, הוא בורא מלאך. עכשיו, וזה סוגיה חשובה להבין, נגיד נתת צדקה, בראת מלאך. ומה יש בסיפור הזה של, נגיד, של, זה חוץ מהבריאה של המלאך? זאת אומרת, גם כשאתה קורא תורה, למשל, לפי תורת הסוד, בתוך הפרדס, מפרשים, המפרשים הגדולים של התורה, זאת אומרת, כשהיא בנויה בקודים, היא בנויה בצפנים, שראשי תיבות, סופי תיבות, אתה סופר כך וכך אותיות, בין ה... אז זה יוצא לך שמות של מלאכים, ממש שמות של מלאכים, קיימים. זאת אומרת, שהם מפעילים ופועלים והופכים את הדיבור שלך למציאות, לטוב ולמוטב, וגם לפחות. ואת זה חייבים להבין. לכן, כשאתה משבש, עכשיו, כדאי שנלמד, קודם כל לדבר עברית תקנית. זאת אומרת, אתה לא יכול להגיד עצמאות, תגיד עצמנות, זה כבר עדיף. כי בעצבים יש עצבנות. אבל זה באמת מעצבן שיש דבר כזה. עכשיו, גם ההטייה הזאת של החשיבה היא מעטלת באנשים. כי מה הם עושים לך? יום שלם של דיכאון, עצבות, לוקח ילדים בבתי ספר, מלביש אותם שחור ולבן, תקסים ותמונות של בחורים מתוקים שמתו כבר עכשיו כמה אלפים. והילדים המסכנים גודלים בקורבנות, גודלים שזה דבר שחייב להיות קורבנות. תדעו לכם שכל החיילים שנרצחו בעזה, לא מדבר כרגע על אלה שנרצחו על ידי חמאס, מדבר על אלה שנרצחים עד הרגע הזה ונפצעים על ידי הממשל כאן. כל הסיפור הזה של שמחת תורה, כמובן זה מעט הבורא עצמו התברך, אבל הוא רוצה לעורר אתכם שתבינו, שנבין כולנו, שהשלטון פה הוא נגדך. שהם רוצחים אותך, הם כבר רצחו אותך בשש מיליון זרק יא. ושם ראית את הרצח הזה, או את ההתנהלות הזאת, מול עם שלם. והדברים האלה, שנוכל רק להתבונן לתוכם, ולנסות להבין, זאת אומרת, וזה חייב לשחרר אותך, כי אתה אומר, מצד אחד, יש צבא, יש לנו שירותי ביטחון, יש לנו מנידה שנבנית, והיא צומחת וכבישים ומכוניות ורשות המס וסופרמרקטים. אבל אם תעצרו רגע, תקפיאו רגע את התמונה המרחבית שכולנו חיים בה. התלות והצורך במשכורת או בשכר הופכת אותך לעבד ויותר מעבד. כי אתה חייב היום בשביל להתקיים לעבוד. והתקיים במערכת שהם בנו. ורבי שמעון כותב על התקופה הזאת, מתנבא עליה, בשביל זה הוא גם היה האיש הכי נרדף, והוא גם זה שאחראי פה, אחד מהאחראים על הגאולה, רבי שמעון בר יוחאי. עכשיו תראו, במשך החודשיים האחרונים, שלושה חודשים, הם מפציצים בצורה אינטנסיבית את מירון. מה זה מפציצים? בזיקוקים כמובן, ובתקשורת. אין באמת הפצצה, ואם מפילים כבר משהו, אז השבק על המחלקות שמחולצות התחלת, אלה שמפוצצים ועושים את הפיצוצים קרוב לרבי שמעון בר יוחאי. כל זה למה? בלמד ג' בל"ג בעומר. אחרי שהם עשו שם רצח, ואחרי זה שהגבילו את הכניסה במשך הארבע שנים האחרונות, זאת המלחמה הרוחנית. במי הם נלחמים? עכשיו הם רוצים שאף אחד לא יעלה לרשמי. זאת גזרה
שעכשיו, מה יגידו לך? הם הרי במשך החודשיים האחרונים, הזעקות כל שעתיים. אומרים לך, תשמע, מה אתה תבוא לשם? לא אסור להסתכן. אתם באים מיליון איש לרשבי. אז זאת אומרת, מה הולך פה? אז קודם רצחו לך 40 ומשהו אנשים, ורצחו עם שלם בתודעה. אבל דבר נוסף, אז תבינו שקודם כל מה שקורה עכשיו אצל הרשבי, לא רוצים שתעלו. לא רוצים שתבואו. לא רוצים שעם ישראל יתחבר רוחנית למקור הכוח שלו. ומה היה ברשבי שכל רומא ויוון וכל אלה רדפו אחריו? עזבו שהוא קודם כל בהשגחה אלוקית, אבל גם בתוך ההשגחה האלוקית הייתה עליו שמירה שהיו חייבים לשים אותו במערה, ושם היה צריך להיכתב ספר הזוהר, ושם בעצם היה צריך להגיע המפתחות הרציניים או להבלת החיים שלנו, ולפתוח את דרך החוכמה הזאת של הזוהר, להבין איפה אנחנו בכלל חיים ונמצאים. אז הסיפור שבעצם לקח אותו, בן גרי בזמנו, כמו שמופיע בגמרא, מה הסיפור של הרשב"י ועל מה כל הרעש הגדול. שרבי שמעון בר יוחאי אמר שלושה משפטים, שזעזעו את כל המערכת השלטונית הרומאית יוונית, והכריזו עליו כמבוקש מספר אחד בעולם. רדפו וחיפשו אותו, מי שקורא שם איך הוא, אפילו לאשתו הוא לא אמר, הוא לא אמר, אף אחד לא ידע עליהם, הם היו צריכים במקום ניסי להיכנס, כי למה? כי הרי המחשפים שלהם יודעים לזהות תדרים. גם אם אתה תתחבא היום מתחת האדמה, וגם אם אתה, זה גם עד הרגע הזה, הוא יכול עכשיו לבוא עם מכשירים מיוחדים במדבר, ולהגיד, אנשים ירדו קומה מתחת לאדמה, יחפרו שם מנהרות, הוא יזהה שיש מתחת לאדמה מה שנקרא חומר אורגני, שיש שם חיות. עכשיו, נכון, מה שבר כותב, למד ג' מול הלמד ג' זה 3-3 מול 3-3 שהם משתמשים בו. זאת אומרת, הם יונקים ממנו כמובן. ולכן הם רוצים לעצור את העניין הזה. עכשיו, מה אומר הרשב"י בעצם? עכשיו, אז אמרתי ש... עכשיו, מה הרשב"י היה צריך שלא יקלטו אותו המחשפים לשים את כל הגוף שלו בחול עד כאן. כל השבוע. אנחנו קוראים לזה מחשפים, היום נגיד לזה טכנולוגיה. טכנולוגיה היא מילה שנייה של הכישוף של היום. ובכל העניין הזה של, של למה הוא היה צריך לשבת, בגלל שלושה, למה הוא היה צריך להתחבא, שלושה משפטים רציניים שהוא אמר. ומה הם המשפטים? שהם שוחחו שם. אני לא חושב נכנס לאיך זה עבר ואיך זה הגיע לשלטון, אבל זה הגיע, והוא אמר פשוט דברים, הוא התכוון על היום. זאת אומרת, כל המלחמה של הרשב"י על היום, שזה גם, זה המקום היחידי בעולם, שבמשך השנה עולים לשם מעל 2 מיליון איש, אני חושב שזו הסטטיסטיקה הקבועה, עולים במשך השנה במחזוריות. זאת אומרת, אין לזה אח ורע בשום מקום בעולם, מישהו שהיה חי לפני 2,000 שנה, שעולים לקבר שלו, ורק בזכות שכוח מסוים של מבינים מי זה רבי שמעון בר יוחאי. אין אף תנא. יש רבי עקיבא שהוא הרב שלו, שעולים אליו מעטים. לא יכול להיות. יש, נגיד להבדיל, לרבי נחמן מברסלב, אבל גם לא עולים בכמויות שעולים לרבי שמעון. זאת אומרת, רבי שמעון בר יוחאי, הוא בעצם דיבר על התקופה של היום, ובמשפטים האלה נמצא, הוא מתנבא על העתיד, ואז הוא אומר ככה, אומר, תגיד, כאילו מתפארים, מה יפים מעשיה של אומה זאת. אז הוא אומר, מה עשו פה? כבישים, אוטוסטרדות, מערכות כמו כיכרות, רמזורים,
מטוסים, זאת תעופה. אז אומרים, מה יפי מעשיה של אותם אילומינצים? רבי שמעון אומר, תדעו, כל זה הם עשו לשלוט בכם. כל זה הם עשו בשביל לקחת לכם מיסים ולשלוט בכם. אתה לא יכול לנסוע יום רכב, שאתה מדליק או אפילו תחבורה, אתה משלם 20-30% מהמשכורת שלך, ממה שאתה מרוויח, בשביל נסיעות. אם זה דלק, אם זה ביטוח, אם זה רכישה, אם זה ליסינג, אם זה טיפול, אם זה מוסכים, אם זה טסט, אם זה כנסות, זה תעשייה שרבי שמעון צדק בה, באלפית האלפיות. כל האוטוסטרדות, כל הכבישים, להעמיד אותך בפקק, להקרין אותך, לתפוס אותך על מהירויות, נותנים לך אוטו שנוסע 200, ורוצים שתיסע על 80. זה לא עובד ככה. אבל אם אתה תהיה חייב, שמים לך שוטרים, כל התכלית שלהם, רק לקחת לך כנסות ומשפטים ועצבים וכל הסיפור. זאת אומרת, וגם אם אתה בתחבורה ציבורית, השפעות שלה, אתה לא יכול להגיע מנקודה לנקודה, אם אתה לא מה שאתה משלם להם או כל מה שאתה עושה. אז חכו. זה רבי שמעון בנושא שלה, ששיבחו אותם על בניית הקשרי וזלות התעופה וכל מה שקשור לזה, והמחס. ודבר שני, אמר, תשמע, מה יפי מעשה, הקימו קניונים, שווקים, בורסה, בנקים, תראו, סופרים, רשתות שיווק, כן יוון, מה יפה, תראה, כן, יוון, איזה יופי. אומר להם רבי שמעון, את כל זה העמידו בשביל לייצר מפעל לזנות. כשאישה הולכת לכן יוון, זה זנות. כי כל מה שיש שם מעודד זנות. כנ"ל כל מה שסובב לזה, אם אתה רוצה לקנות לבן, אתה רואה בחורה שהם ציצי בחוץ שמפרסמת לך איזה לבן. זאת אומרת, זה זנות. ואני אומר את זה ברזולוציות הדקויות, שתגיד מה יש בסופר זנות. עצם העובדה של כל מה שקורה בתוך הסופרים, בקניונים, והבחורות, והמראות שאתה רואה בקיבוצים האלה, רבי שמעון צדק על אלפית, על כל מילה שהוא אמר. ואחר כך הוא אמר, תשמע, הקימו מכוני כושר, קאנטרי קלאבים, כולם בפילאטיס, שמילאטיס, מה אומר להם? כל הדברים האלה קורים כאן, בישראל, לא באפריקה, כאן, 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 על אדמת ארץ ישראל הקדושה. ומה כתוב שם? מה? הוא אומר להם, הקימו בתי מרחצאות להנאתם, מה שנקרא, לענג בעין, את גופם. אז הקשר הזה לתקופה הזאת, זה מה שבעצם משנה את כל המהות של ארץ ישראל. כי זה לא צריך להיות ככה. ואם תבינו למה זה לא צריך להיות ככה, אז אנחנו, אני לא משחזר את עצמי, רואים שכדאי ללמוד 101 פעם. קודם כל תראו, הדבר ש... בעצם מרגיל את האנשים למעגל זומביות, הוא בעצם, תשמע, אתה היום לא הולך בטבע, אז תלך על הליכון, ומה אתה תראה בהליכון? מסך, מסך מלמעלה, מסך מהצד, אז אתה תלך לשום מקום, לא תהנה מהטבע, אתה תהנה מהמסך הדיגיטלי שמקרין אותך, מתגן אותך, ואתה בעצם חושב, ואתה גם משלם על זה כסף, ולא מעט. אז עכשיו חייבים להבין שהדברים האלה מבחינת הרעיון של הנה מה שחיים העלה, אז בדיוק. אז תבינו רגע שזה ככה כתוב שרבי שמעון ענה לה. עכשיו רבי שמעון הוא אחראי על הגאולה פה. זה לא סתם שעשרות שנים עולים מיליונים למקום שרק
מתוך כוח האמונה. ומי שמכיר את הלילות האלה של למד ג' אצל רבי שמעון, זה כוח מיוחד, כוח עצום. מה שאני ראיתי שם במהלך השנים, ראיתי שם דברים מדהימים ומופלאים. איך אנשים, נשים וטף, בכל הגילאים, טיפסו על ההר ועל ההרים בצפיפות, ובשעות לא שעות, אתה רואה איזו אישה מבוגרת, סוחבת עגלה של התינוקת, של הנכדה שלה, ומטפסת, ובידיים, ושם צריך הרבה, ואתה מרגיש את הכוחות שרבי שמעון נותן במקום הזה. וזה מקום מאוד מיוחד, מקום שהוא הר מירון, הוא יש בו סודות מופלאים, רבי שמעון, והם החליטו לקטוע לנו את זה. הקטיעה גם היא במקביל לחרטרונה, לסגרים, למה שהם עשו שם, לרצח המזעזע, לאור היום ולאור המצלמות. אנחנו תיעדנו איך הם רוצחים אותם. תיעדנו את זה. אנחנו צילמנו באותו אירוע, אמרנו רוצחים. כל האוטובוסים שם היו 666, המלחמה הרוחנית, חשפנו אותה באותו לילה. הם היו משבשים לי את השידורים, מי שצפה אז. בזה, אבל הוכחנו שהם מרחו שמן, שהם הורידו את המצלמות, שהם עשו את המעברים שהשוטרים לא נתנו להם לעבור, לצאת ולדחפו אותם כמו בשואה לתוך המחנות, לתוך התאי הגזים, למות. מי שהיה שם יכול להעיד, יש לנו סרטים, יש לנו תמונות, יש לנו תמונות שאנחנו רואים, מצלמים, יום לפני ויומיים לפני, שמורידים את כל המצלמות יום לפני, ואנחנו שואלים אותו, מצלמים, שואלים את ההוא, אומר, קיבלתי הוראה להוריד את המצלמות. זאת אומרת, זה בדיוק כמו שעשו עכשיו בשמחת תורה, גם לא עבדו המצלמות. אתם צריכים להבין, אנחנו תחת שליטה נאצית, נאצית, אילומינאצית יותר נכון, ואתה לא רוצה לקלוט את זה, אנשים לא מוכנים להקשיב ולשמוע שזה מה שקורה, הם לא מוכנים, תן להם עכשיו לחיות, הם אומרים. לא מעניין אותי שימותו חיילים, שזה, אני אתן לי לנסוע לדובאי, אני אתן לי לטוס עכשיו לשם, לטורקיה, או לכל מיני, עד שהטורקים עצמם נותנים להם בעיטה, אומרים להם אל תבואו. העם הזה השתגע. השתגע מהשינוי DNA של הזריקות, השתגע מהשטיפת מוח, השתגע מהממירים בטלוויזיות, מהמסכים, מההתמכרות לדיגיטציה הזאת. העם הזה השתגע. רובו השתגע. הם לא מבינים ולא רואים את גודל הסכנה הנשקפת להם. הם לא נמצאים במציאות האמיתית. אתה אומר להם משהו על הביוב, רוצים להרוג אותך. זה לא יכול להיות. הוא המלך, הוא הורג אתכם, הוא מחסל אתכם, אבל הוא המלך. ברוך אתה, אדוני מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. עכשיו תראו, תודה לישראל. אז תראו עכשיו. אנחנו צריכים להבין, לעצמנו לפחות, עם מה אנחנו מתמודדים, איפה אנחנו חיים ומה צריך לעשות. בטבע, לכל בריאה ובריאה, החל מהיתוש או מהזבוב או מהדברים הכי קטנים נמלה, יש מנגנון הגנה עצמית שהוא יכול להיות, שהוא רואה סכנה או שהוא מנסה להילחם או להימלט. שני הדברים האלה עובדתית לא נמצאים בעם הזה, ואם תסתכל 83 שנה אחורה, תשאל, הרי השואה לא התחילה ביום, היא התחילה כמה שנים לפני, ובכמה שנים לפני קרה בדיוק מה שקורה כרגע. בדיוק. חוקקו חוקים לא חוקיים, התחילו להגביל אנשים סגרים, אז קראו לזה יודן, שמודן וכל אלה, והטלאי הצהוב, היום אתה באותו מצב בדיוק. אתה נמצא, אנחנו נמצאים באותו מצב בדיוק, אבל מה המצב? זאת אומרת, זה שאתה נרדף
רוצים להשמיד אותך, אולי זה בתת מודע שלך מהדהד. אבל כשאתה לא עושה כלום, דוגמה, הנה בת שבע, מפרסמת ואומרת, מה צריך לעשות? קודם כל, להילחם, להילחם בשביל לחיות. לשגע את המערכת. להראות שיש אנשים פרטיזנים או אנשים שהם רוצים לחיות. והם לא מסכים, רוצים להציל עם שלם. זאת אומרת, חייב לקום המושיע של הדור הזה. והוא לא יבוא מתוך איזה סופרמן שיטוס לך פה בין הבניינים, יתפוס את הביאו ויתפוס את ביידן, יחנוק את שתיהם ויגיד לכם, גמרתי את הסיפור. זה לא הולך לקרות. כל העניין של ה... העניין הזה של ה... שאנחנו רואים סביבנו, בתוך כל המערכות של שיבוש מחשבות, כמו ששרה כותבת, על שיגעון ממש. אז אני אומר, התחלתי להגיד שאנחנו אומרים, תשמע, בוא לפחות נקים איזשהו, נגיד שלפחות ניסינו להילחם, אלה שיודעים מה קורה. זאת אומרת, וגם בזה אתה רואה כמה הם נלחמים בך. זאת אומרת, אנשים לא באים ולא, זאת אומרת, יש אנשים, קבוצה קטנה, אנשים שעוזרים ותורמים ורוצים לעזור, ואני מניח שבשעת האמת הם יבואו ויתייצבו, עולים להר ציון, כי תראו, כשעולים להר ציון, ואני אומר עוד פעם, זה המקום שמי שמחפש משיח, מחפש את דוד המלך, מחפש גאולה, מחפש הצלה לעצמו, תהיה חכם. ביום רביעי זה ראש חודש אייר, ובכל ראש חודש אנחנו, כל עוד אנחנו מסוגלים ויכולים, נכון, גם מה שגוניר כותב על החיידקים, תכף אני אסביר לך משהו על החיידקים, שאתה נבין את זה. לא התחלתי להגיד. אז הוא אומר, היה נכון, היה נכון שאנשים היו קמים, עוד שמה, בוא נאחד שורות. בוא, אתה עולה להר ציון, קודם כל, אי אפשר להסביר לך, אם אתה מבין שכל ברכת מזון, אפילו ברכת מזון מצומצמת, שנקראת מעין השלוש, זאת אומרת, אתה מזכיר את הר ציון, תפתח את התהילים, ציון, הר ציון, ציון, הר ציון, תהילים זה הספר, אתם יודעים, היה בג'ונגל, בימים של ה... מה ש... של... שאימו עליהם, שהכתבמים של האיראנים, אתם יודעים מה חיפשו בג'ונגל? תהילים. פתאום כולם חיפשו תהילים. אנשים שהכי חילונים בעולם פתאום חיפשו את דוד המלך. מה זה תהילים? זה דוד המלך. והוא נמצא בהר ציון. ומי שבראש חודש, ראש חודש יותר חזק מפסח, יותר חזק מפורים, יותר חזק מכל החגים שאתם מכירים. וכשאני אומר לכם לעלות להר ציון, תצילו את חייכם ואת עם ישראל. עד כדי כך, כשאתה בא ומביא מנחה בימים האלה, מה זה מביא מנחה? הולך, קונה סלים, אתה נכנס לקונדיטוריה, אתה נכנס לקצבייה, אתה קונה את הכי טוב, מה הכי טוב, מה הכי יקר? את זה אני מביא. היו פעם קין והבל. קין הביא את הבררה, הביא את מה שיש ככה על הדרך לבורא עולם. עבד הביא ממיטב התוצרת, התקבלה מנחתו. כל מה שאתה קוראת היום, זה הכל מלכות להשם. שאסור, כשאתה רוצה להביא מתנה לבורא עולם, תקנה את הכי טוב, תשבי, תבשלי, יומיים לפני, תביא את הכי טוב שאת יכולה. כי את שותפה בתוך הסיפור הזה של ארוחת המלכים, של דוד המלך בהר ציון בראשי חודשים. תקראו טוב, אני יכול להביא לכם פה חומרים, זה לא השיעור כרגע, אז אני רוצה רק שתדעו. אין כוח יותר חזק בימים האלה, ובכלל, מהמקום שנקרא הר ציון. הכותל הוא השלב השני, כי אני אסביר לכם למה. גם אלו שתקנו את הברכה הגדולה לגאולה, שלושה אותה אנחנו מבקשים. הראשון,
זה את מלכות בורא עולם. השני זה את דוד מלכה משיחה, דוד המלך. השלישי זה בניית בית המקדש. זאת אומרת, בסדר הראשון זה בורא עולם, זה החצר שלו, הר ציון. השני זה דוד המלך. זה, הוא נמצא שם, רוחו, בניו, נכדיו, נמצאים שם במקום, אתה לא רואה. אז מה אם אתה לא רואה? אתה רואה בבלוטוס עכשיו איך אתה מדליק מכונית, שלט, או איך אתה מחליף ערוצים? אתה לא רואה. אז אותו דבר כמו שאתה לא רואה את הבלוטוס, אבל אם אני אקח עכשיו תוכנה של משדרת מי הוזרק, תוך דקה יהיה לי 100 אנשים מוזרקים. אני אכנס איתכם לכן יוון, ילחץ ואתם תראו כמה אנשים מוזרקים יש סביבי. אז תבינו רגע, זה שאתה לא רואה, אבל יש פה שליח נאמן של דוד המלך ושל בורא עולם ושל חיים כהן החלבן, אומר לך להציל אותך, להציל אותך, תעלו להר ציון ותביאו את הדברים הכי טובים, את היין הכי משובח, את הבשר הכי משובח, את הדגים הכי משובחים, לא לחרטט, לא להביא מתועס, לא עם האי 200, אי 500, אי 300, לא. תביאו מהקונדיטוריות שעושים עבודות רציניות, את הלחמים הכי טובים שיש. למה? למה יש מקום שנקרא בית לחם יהודה? למה בפסח לא אוכלים לחם? למה עוד מעט בייר יהיה פסח שני על העניין הזה של הלחם? מה העניין של הלחם? אותה חיטה. וגם כתוב ששאול המלך ושמואל הנביא ודוד וכל המלכים היו מתכנסים בהר ציון לאכול לחם. אז כשאתם עולים מתוך כוח אמונה פנימית שאתם יכולים לשנות, וזה לא משנה אם הקבוצה לא מספיק טובה לך, שמעתי דברים כאלה, או שאחד שבא לשים לי מוזיקה יש לו אירוע והוא הולך לאירוע. יש המון אנשים שהדפקטיות הורסת להם את החיים, הם לא מבינים שהם הורסים לעצמם את החיים. נתן לך הקדוש ברוך הוא להביא רמקול עם מוזיקה לשמח אנשים ואתה מבריז? ארנון היקר, אתה בשמיים מקבל מכות, מכות קשות, ואתה לא רוצה לראות. זה לא רק הוא, כל מי שאומרים לו לבוא, אומר לך אני בא, ולא בא, ולא מביא את עצמו, ולא מביא תרומה, ולא מביא אוכל, ולא מביא, ולא... אתם אל תבואו, משמיים אין לכם זכויות. אל תבואו, אל תבואו. למה אתם באים? מי שלא מבין שהוא בא להציל את עצמו, את משפחתו, להתברך ולהציל את עם ישראל כולו. כי מה שקורה בראש חודש בחצר המלך, רואים מי מגיע ובודקים לו את הלב ברנטגן. רוצים לראות למה, הנה גרמאו בלי, למה אתה לא מגיע להר ציון? שאלה, בחיים לא ראיתי אותך שם. אני אומר, למה אתה מפסיד את ההזדמנות הזאת? חוסר זכויות כנראה. חבל, מה, למה לא להגיע? קחים חופש, קחים יום חופש, זה לא חופש. אתה מפסיד כמה ניירות, אבל אתה הולך להרוויח את העולם שלך, את העולם הבא שלך. אני אומר לכל האנשים שצופים ולא עולים, מי שיש לו סיבות רציניות, שיש אנשים סיבות, או מחלות קשות, או הגבלות קשות, אבל הרצון שלהם, יש אישה שלא מגיעה, לא יכולה, יש לה הגבלה קשה, אבל היא יושבת לילה לפני. והופעה מאפים, ועושה עבודת יד, שולחת עם שליח שיביא את זה להר ציון. היא בהר ציון, הנשמה שלה בהר ציון. יש אנשים, תחבורה, כל היצר הרע שמשחק להם, אל תגיע בגלל זה, כי יש פיגועים, כי יש הזקות. מספיק עם השטויות האלה, די. איזה מונית, יעלה לי מונית יקרה, יעלה... נוסעים באוטובוס, נוסעים, אז יעלה לך עוד כמה מאות שקלים. אז מה? אין לזה מחיר. יש להר ציון מחיר, לקדושה הזאת יש מחיר? זאת אומרת, אם אתה לא מאמין למי שמדבר איתך כאן או לא מאמינה, אז זאת אומרת, אז זאת אומרת, למה אתה עושה בשידור הזה בכלל? מה, למה באת לכאן?
להתרשם. זאת אומרת, אם אומרים לך תעלה להר ציון, אז קודם כל, אתה בא להיפגש עם מי שאתה מקשיב לשידורים שלו. אחד. שתיים, מי שאתה מקשיב לשידורים שלו רוצה להציל אותך. ומציל אותך. והוא יודע שפה תקבל חותמת של מציל אותך. אז יש כאלה שהגיעו להר ציון ויצאו, ופתאום מחרת חזרו עם איזושהי מחלה, פתאום שפעת. היו לי איזה שתיים כאלה, אומרים, שמה, אני באתי להר ציון פעמיים, פעם חזרתי חולה. אז אני לא בא יותר. טיפשים מטופשים. הקדוש ברוך הוא, מה זה מחלה? מחלה זה מכילה. כנראה שבאת או באת לשם עם אבונות כל כך קשים, שהקדוש ברוך הוא רצה למרק לך את האבונות, ידביק לך איזושהי משהו שהוא ייתן לך קצת איסורים, בשביל לזכך את הנשמה, שאת הפעם הבאה תבוא להר ציון, אתה תבוא או תבואי מוכנה. זאת אומרת, כבר מזוכחת. אבל לא כולם עומדים בזה, אין מה לעשות. עכשיו, אז רק שתדעו מה זה הר ציון. אבל מי שמגיע לשם, הכוחות שלו מתעצמים, הברכות שהוא מתברך שם, כל אחד לפי צורכו ועניינו, הוא עולם שלם שאי אפשר להסביר אותו בשידור. אבל מי שאתה רואה אותם שהם נמצאים פה בשידורים, ועל אף פעם אתה לא רואה אותם בהר ציון. אז טוב, אז גם הייתה אשת קוטי שהייתה, זה, אבל היא באה, איך שהיא באה לישראל, היא גרה בארצות הברית, נחתה, באותו יום שהיא נחתה, עלתה להר ציון, היא תכננה שהיא תגיע בראש חודש. זאת אומרת, לקחה מונית, הגיעה, זאת אומרת שאתם אומרים, גם מאמריקה, יש כאלה שמבינות או מבינים את העניין ואת הכוח שיש בהר ציון, והיא מודה בזה, אומרת, תשמע, זה עשה לי נפלאות, זאת אומרת, בעצם העניין הרוחני שאתה חווה שם, אולי אתה לא מרגיש אותו, אולי אתה לא יודע מה אתה עובר, אבל אתה מזדכך בנפש. אבל לי זה חורה כמו אלה שצופים, אחד, לא תורמים, שתיים, אתה תורם, למה אתה תורם? אני עכשיו ביקשתי ממך לשים שנדליר לבית כנסת? אני ביקשתי ממך או ממך לתרום, להציל את החיים שלך. קודם כל, איך אני מציל לך את החיים? צדקה תציל ממוות. בן אדם נותן צדקה, תקשיבו טוב, כשהוא עושה מצווה, כל מצווה שהוא עושה, יש לו כאן במצח האות וו. הוו היא נבלעת בסוף היום. כל מצווה שעשית. צדקה נשארת איתך מינימום שבוע. כי צדקה צריכים לתת לפחות פעם בשבוע. ומעשרות. זאת אומרת, עכשיו, וגם זה כתוב פירוש, צדקה תציל ממוות, ואתה שואל, אתה פותח, בשבת הגדול קראנו, איפה חיים מניסי ניסים? תעלה להם את זה, כל הגאולה נמצאת, אתם רוצים שאני אקריא לכם את זה? חיים, אתה פה? איפה חיים מניסי ניסים? אתה רק שתבינו רגע, הוא לא פה? טוב, אז אני רוצה להקריא לכם את זה, רק שתדעו, קראנו את זה עכשיו בהפטרה של לפני פסח, הפטרת שבת הגדול. בהפטרת שבת הגדול, הוא אומר לך, זה מדובר פה על שניונה, תראו. תקשיבו טוב, וערבה להשם ולאדוני מנחת יהודה וירושלים כבעולם כשנים קדמוניות. זאת אומרת, קודם כל תביאו מנחה להשם, וזה ערב לו כביכול. אין לו דמות הגוף, אין לו עניין, אבל זה ערב לו עכשיו. וקרבתי אליכם למשפט, זאת אומרת, המשפט, אני עושה אותו צ'יק צ'אק, והייתי עד, ממהר במחשפים ובמנעפים. זאת אומרת שתבינו, ובנשבעים לשקר, ובעושקי שכר שכיר, אלמנה ויתום ומתה גר, ולא יראוני, אמר השם צבאות. כל ההוצאה לפועל, השופטים בישראל, הבגץ, הוא נגדך. הם מתחזים ליהודים, מתחזים, כל השלטון שלך, כל האומו הזה שהוא יושב ראש החרטת כנסת, שבא לך נבעל בלילה, ואו לך תדע מי בועלת משם, וכל היצורים המכוערים האלה שמנהלים לך, וכל המס הכנסה, וכל התופרתיקים, כל אלה באו ואלה פוגעים במיוחד בחלשים, עושקים, גונבים ומרמים. פה בימים האלה, ב-76 שנה הארורות האלה,
של הקיום של הזבל הזה שאתה נמצא בו. והקדוש ברוך הוא נמאס, הוא רוצה לגאול אותך. הוא רוצה שתגאלו, ולא תגאלו בעין מהגועל נפש שקורה לך כאן. בזריקות שעומד לך ראש ממשלה, הוא והקיביני בנט, תזריקו, תזריקו, תמותו. עוקץ אתכם כמו נחש ורצתם ועמדתם בתורים, מי שעמד, 6 מיליון חוסלו פה על אדמת ארץ ישראל. חוסלו, אני לא צוחק. רק בניסי ניסים, אלה שיעשו תשובה, יעמדו על רגליהם. רק אלה שהוזרקו ויעשו תשובה, יעמדו על רגליהם. ותקשיבו, תראו את ההמשך. ואומר, כי אני, אדוני, לא שיניתי, אני לא שיניתי כלום מהתורה שלי. לא שיניתי שום דבר. אני יש אותו השם, אותו זה שהוציא אותך ממצרים, אותו זה שברא אותך, אותו אחד שאוהב אותך, אהבת נפש. עם ישראל, אומר רבי נחמן, עם ישראל היו יודעים כמה הקדוש ברוך הוא אוהב אותך באופן פרטני ואישי, היו רצים חזרה לאבא. אתה חושב שאתה עושה רווח, שניצלת, שעשית, זה הכל אבא נותן לך ולך. שום דבר פה לא שלך, כלום. יש לך אחד ואומר, עשיתי ב10 אצבעות. מספיק כבר, לא עשית שום דבר. איך תרים ידיים, עיניים לשמיים, לארץ, תגיד, אבא, תודה על כל מה שנתת, גם על הלא טוב שאתה כביכול נותן או לא נותן. ברגע שאתה, אני השם לא שיניתי. מבין את זה, שהוא לא שינה כלום, זה אותו בורא. מי ששינה זה אתה. אנחנו בעוונותינו הרבים, כולנו שינינו ושגינו. תחזור הבית, הוא אומר לך, תחזור. מה הוא ביקש ממך? הוא לא ביקש ממך שום דבר, הוא אומר לך, בוא תחזור. זה לא נמצא בשמיים, זה לא נמצא מעבר לים, בפיך ובליבך לעשותם. בפה שלך, לך תגיד, אבא, תודה. אני הולך עכשיו, מביא להר ציון, קונה את המשהו הכי טוב שאני יכול לקנות. מביא תרומה, צריך לתרום, להקים אפיק שידור, להציל עוד 1,000 איש. אתה מוציא את המעשרות שלך, ואתה לא מתקמצן. אתה לא חושב, כי אם אתה, מי שנותן, תדעו לכם, יש גם עניין של הצדקה. יש אחד מעביר 500 שקל, 1,000 שקל, אבל יש לו צער. הוא, קשה לו להיפרד מהכסף, אני עשיתי אותו. הצער הזה מביא אותך למידת סדום. הצדקה שלך לא כל כך טובה. לא טובה. אתה נותן צדקה מתוך הלב. היה פה אחד, בא ועלה על במה ואמר, הצלת לי את החיים. אחר כך התחרט. נתן תרומה, התחרט. אז תבינו רגע, איזה נשמות מעוותות, איזה דברים קורים פה. זאת אומרת, אתה לא מאמין, עד שאתה, אבל לעומת זאת, אתה רואה אנשים שהולכים, עובדים שעות נוספות, ויש כאלה כאן, ויביאו את מה שאין להם, ויתנו. אני מאמין בבורא עולם, ואני מאמין שאתה שליח שלו, ואתה בא להציל אותי, כי כבר הוכחת שהצלת אותי. הוכחת, אני, הרבה אנשים עוצרים אותי ברחוב החיים, תשמע, בזכותך לא הזרקתי לתינוקות שלי, לילדים שלי, ואנחנו חיים. אני לא צריך זכויות, עשיתי שליחות. אבל אני רוצה להציל עכשיו, שאנשים בכלל לא יודעים כמה הם מסכנים וכמה הורגים אותם וכמה הם לא נורמליים. זה עולה כסף. להפיץ בפיסטוק, הנה חיים מניסנסים, אגיד לך, שאלנו אותו כמה עולה, הוא בדק, אנחנו צריכים לקבל תשובה, כמה עולה הפצה להגיע 1,000 איש. אז זה עולה 2,000 שקלים. אז מאיפה אני אביא לכם את הכסף? עם קור מה? את הבשר? אבל אתם, יש לכם מזכורות. למה אתם לא שולחים? איפה גלמאו שם? למה אתה לא שולח מחר בבוקר מעשרות? למה אתה נותן לבית כנסת? אתה נותן למישהו אחר? זה לא יפה. אם אתה כבר בא לשידור ואתה כבר זה, בוא תהיה חלק כמי שנותן מדמו, כסף נקרא דמים, הוא איש של אמת. אתה לא נותן? זוז הצידה, אל תבוא ואל תבואי.
מי שעולה להר ציון ועוד בא לי ולא מביא איתו, זה אוכר ישראל ממש. זה לא, זה רק הכבס שהוא עושה לך, הוא יושא לך, שהוא לא אומר, למה? הוא שבא לבזות אותך, נותן לך 20 שקלים. תגידו, אני נראה למישהו קבצן? אני פה ביקשתי מישהו לדבה? מה אתה מביא ל-20 שקלים? מה, השתגעתם? אנחנו צריכים 20,000 שקלים מכל אחד. ויש לך שנה, תפרוס את זה, כי זה מה שאתה מרוויח בשנה. רק מעשרות. אבל אתה לא מבין את האטימה עד שאתה לא נתקל בה, ואני לא אומר את זה חלילה בכתרוג. אני אומר את זה כי יש פה אנשים, ומה זאת, זכיתי לראות קובץ קטן של כמה עשרות בודדים. שכל אחד מהם, הלב שלו והיד שלו, זהב טהור או שלה. זהב טהור. והעולם הבא שלהם, ומה שמציל אותם ויציל אותם לאורך כל התקופה הזאת, זה הדבר הזה. מאיפה אני מביא את ההוכחות? יש לי הרבה הוכחות. אני אמשיך, זה שבת הגדול שקוראים בדיוק לפני חג, לפני הליל הסדר. וכל כך מתומצת, לא צריך רשי בכלל. לא צריך שום פירוש. תראו מה כתוב. הוא אומר לך, תראה. אני, אדוני, לא שיניתי, אתם בני יעקב, אנחנו כולנו בני יעקב, לא קיליתם. למימי אבות, הוא אומר כאן עכשיו, למימי אבותיכם, סרתם מחוקיי, כמו שהיום, כל אחד עושה מה שנוח לו. ולא שמרתם, אבל הוא אומר, תראו, אני מדלג, שובו אליי, ואשובה אליכם, אמר השם צבאות, ורק שאלתם ואמרתם במה לשוב, מה אני צריך או צריכה לעשות בשביל לשוב לבורא ולהינצל מכל הגוג ומגוג, מכל הצרות האלה. אז הוא אומר, היקבע אדם אלוהים כי אתם קובעים אותי, ואמרתם במה קבענוך? הוא עונה להם, המעשר והתרומה. תקשיבו טוב, המעשר והתרומה, במהרה, מהרה זה מגיפה, זה מחלות, אתם נערים ואותי אתם קובעים הגוי כולו. הביאו את כל המעשר אל בית האוצר, כשאתם עולים להר ציון, ומביאים מעשרות, אתם עושים בדיוק את התשובה הזאת. בדיוק. זה לא מקרי, זה לא הראי. אני גיליתי את זה ממש עכשיו, שקראנו את זה פתאום, לא ידעתי שזה מופיע בצורה כל כך חזקה. אז הוא אומר להם, תראו, ותביאו את כל המעשר אל בית האוצר, והיא טרף בביתי, ובחנו נינה בזאת, אמר השם צבאות. ואם אתם מביאים מעשרות, אתם חושבים שאתם מפסידים עכשיו את ה-10,000 שקל השנתיים שלכם? זה מה שאתם חושבים, שזה אתם לא מסוגלים להכניס את היד לכיס? אתם הולכים להרוויח לא רק את החיים שלכם, אתם הולכים להתעשר. מעשרות זה בשביל שתתעשר, שתהיה עשיר. עשיר זה עיניים, שיניים, ידיים, רגליים. זה שאתה תהיה מרופא בכל עבר ועבריך. אתה חייב להבין, את חייבת להבין. כשאני אומר לכם לתרום, זה לא שאנחנו צריכים ממישהו משהו. זה קודם כל מציל אותך, ודבר שני, אתה בכסף שלך מקים אולפן, מקים שידור, מפיץ, עושה תביעות ייצוגיות, עושה פרסום. זה מה שצריך בתקופה הזאת. לא שנדלירים, ואלה שבשל הולכים, ולא שאני חס חלילה לעשות ספרי תורה, זה מצוין, רוצים 300,000-400,000 שקל על ספר תורה. אם היו נותנים לי שניים כאלה, היינו מצילים פה עשרות אלפי אנשים, והספר תורה היה המסכן הזה עומד, תם ומיותם, בתוך מאות ספרי תורה. יש היום, אין להם מה לעשות עם ספרי תורה. אתם יכולים לראות, בתקנס גם לצבא, אתם רואים שם מחסנים שלמים של מאות ואלפי ספרי תורה שאין להם שימוש. לא חבל על הכסף. הרי יש כבר עודף. למה אתם לא מביאים להציל אנשים? למה? כל כך פשוט, כל כך נפלא. אנשים באים, הולכים לך להר ציון, נותן לך 20 שקל. אל תבוא, אל תבוא, אתה מביישת את עצמך, מביישת אותי. תגיד, אתה אני? שב בצד. אל תבוא, אל תגיד לי שלום בכלל. אני לא, אתה מבזה את עצמך, או מבזה אותי. אל תבוא. תביא מעשרות. אם אתה לא בא עם מעשרות ותרומות, ותרומות, מעשרות, אל תבוא.
אל תבוא, לא רוצה לתת לך את הזכות, והשם לא רוצה לתת לך את הזכות. אני מדבר, הרי אני לא מכין פה שום דבר. לא כותב שום דבר. אני יודע שפה כותב לך מלאכי, פה תמונה כל הגאולה שלך או שלך, והוא אומר לך ככה, ובחנון הנה בזאת, אי אפשר לבחון את הקדוש ברוך הוא בשום מצווה. וזה פרק שהוא מדבר על התשובה ועל הגאולה. הוא אומר, תביא תרומה ומעשרות ותבחן אותי. תראה שתבוא פה המבול, תבוא המלחמה, כולם שם לא יהיו, ייפול מצדך אלף ורבבה, ומימיניך לא ייגש. לא יקרה לך כלום. תראה בתים נופלים, פצצות מתפוצצות, יורים, לא יקרה לך כלום. אני חייב לספר לכם סיפור שאני מנסה להביא אותו לאולפן, הוא צריך לתת לי תשובה. סיפור מהתקופה האחרונה. תקשיבו טוב, אתמול דיברתי איתו בטלפון. יש בחור, מי ששמע את זה, שישמע, כדאי שתבינו, אולי נצליח להזמן אותם להר ציון. בלי נדר, בלי נדר, לא יודע מספיק להם רבי, אבל בלי נדר. עכשיו שימו לב. ישנו בחור, מחלק לחם, יש לו קו שמחלק לחמים ולחמניות. עכשיו, בכל מיני רשתות כאלה. עכשיו, ההסכם בדרך כלל עם המאפיות ועם הסוכנים, שמה שלא נמכר בסוף היום, למחרת לוקחים אותו ומביאים ומזדקים חדש. ככה זה עובד. נגיד פיתות, אבל פיתות לא קרה כלום בלילה, אבל לא מוכרים אותו, זאת אומרת שרוצים פיתה חמה. אז הוא מגיע בסוף היום, לוקח מה שנקרא החזרים, והולך לבחור שאני מכיר אותו אישית שנים רבות, בשם ישעיהו, מבני ברק. ישעיהו זה גם איש חסד גדול, שהוא והוריו הזקנים, מבוגרים, ועושים חסד לאלפים. אוספים אוכל שנים רבות כבר. היה תקופה שגם שיכולתי ב... ישעיהו הזה, אני אתמול דיברתי איתו, אבל אני אספר לך את הסיפור. אז אני קודם כל מעלל בשבחו של ישעיהו, איש צדיק וטעם, ובאמת עושה חסד לאלפים, ותראו מה עושה החסד. תראו ותפנימו מה עושה החסד. אני לא מספר את זה מהסרט, אני מספר את זה מהמקור הראשון. הוא חבר טוב, ידיד טוב, שנים רבות הייתי עם ישעיהו, ואני יודע בדיוק על מי האדם. ומה הוא מדבר, ואני ביקשתי ממנו לצלם אותו, שאני, אז הוא ביקש, הוא מפחד למה הפרסומת הזאת, אז הוא ביקש שהוא ישאל את הרב שהאנשים שלידו, אבל אני רוצה לספר לכם את הסיפור בקצרה. יומיים לפני המסיבה הזאת שם, שבה נרצחו בנובה, הוא מצלצל אליו, הוא פוגש אותו מדי יום, מצלצל אומר לו, תשמע, אני חלמתי חלום, והחלום הזה ממשי. ראיתי שרודפים אחריך, יורים עליך, ואתה בורח. אז הוא אומר לו, תראה, תשתדל לשמור על החיים שלך. כי יש לך זכות של החלוקת לחמים. אני אעלה את הסרטון הזה, אם תרצו, אני אעלה אותו, שתוכלו לראות אותו. אני רציתי בכלל לראיין את שניהם ולהביא אותם להר ציון. כמו שהבאנו תאו לפני חודשיים, מי שזוכר, שגם כן ניצל באורך נס. ותקשיבו טוב, זה עוצמתי. כי אתה יכול להבין, כמו שאני אומר לכם, שעולים להר ציון, אתה לא רואה מה יש שם. אבל החסד שבאת, ועשית הפרשת חלה, וסחבת איתך אוכל, וסחבתם בקבוקי שתייה ויין, ובאתם ועשיתם, אתם לא יודעים מה אתם עושים בעולם. אתם לא יודעים.
אתם לא יודעים את העוצמה של הראש חודש, אתם לא מבינים מה זה המקום הזה, ומה זה הר ציון, ומה זה דוד המלך, ומה זה בורא עולם שנותן לך ברכה אישית. אתה יכול ללמוד פה מהסיפור הזה, שמה שאנחנו לא רואים, הבן אדם שנים הולך מביא לישעיהו ולחמים. לתת אותם לאנשים שצריכים את הלחם הזה, שלומדים תורה. הוא עומד שם במרכז בני ברק, ברחוב ראשי שם בצד, לילה, לילה, יום ויום, ונוסע, והולך מישיבה לישיבה, ומביא לחמים, וחלה, ואשל, ולבן, ואוכל, וכל, אתם לא מאמינים, אתם לא יודעים כמה חסדים יש פה. אתם לא יודעים. והאיש הקטן הזה לא דתי ולא חסיד ולא כלום, כולם מחלק לחם. לא שכולה, זה דבר גדול, מחלק לפרנסתו לחם. הקפיד יום יום להביא את הלחם לישעיהו. תראו איך הקדוש ברוך הוא מחזיר. זה לא סיפור, זה אמת. וזה מולך, אתה צריך להתחזק, אתה צריך להבין. הקדוש ברוך הוא משלם על השקל. איך הוא כותב פה? בחנו נינה בזאת, בחנו אותי, תראו איך אני מציל אתכם. אתם חייבים להבין, הצדקה שלך, המעשר שלך, התרומה שלך, מצילה לך, לך, לבניך, בנותיך, נכדיך, אורך את החיים. אתה מבין את זה? קשה לך. כי אתה עדיין נמצא בעולם הגשמי. קחי את עצמך וקח את עצמך עכשיו. איפה גרמאו? יצא מהשידור. אני רוצה שאתה גרמאו, כי עד היום לא ראיתי ממך שום דבר. תעביר מחר מעשרות לפחות של החודש הזה. הנה החשבון. רוצה להציל אותך. אני רוצה כל אחד שפה שרואה ויושב ולא נתן עד היום, תיתנו עכשיו ותביאו בראש חודש. תביאו בראש חודש בהר ציון, כי שמה, הוא אומר, תבוא אליי להר, תבוא אליי לחצרותיי. תבוא לשם, תיתן את המעשרות שלך. אל תיתן לי להוציא את הנשמה ואל תבזה אותי. אני יותר מדי נתתי בשבילכם, לא אתם הקהל הזה, או בשביל עם ישראל, בשביל שתבוא לתן לי עשרות שקלים. אל תעשה את זה, אל תבוא בכלל. ברצינות אני מדבר. זה פוגע, מעליב, ולא בשבילנו. אל תבוא, פשוט אל תבוא. נהיה חברים מרחוק. הנה, היא שמה פה את המספר חשבונות בנק. אני מצפה שמחר, או בעד ראש חודש, תוציאו את המעשרות. זה מאדר לניסן. כל מה שלא שילמת מעשרות עכשיו, תציל את החיים שלך. תצחו עכשיו את המעשרות שלכם, תעשו חשבון, 10%. 10% תדעו, זה נקרא צדיק. רוצה להיות חסיד, זה 20%. מחמש. אז עכשיו, הזמן, מספר לך, תראה איך הקדוש ברוך הוא משלם במזומן, נתן את החיים במתנה. הבחור הזה מקבל טלפון מישעיהו, שאומר לו, תשמע, תיזהר, אני חלמתי והחלום הזה ממשי. ואמרו לי להגיד לך, משהו כזה בערך. ותדע לך שהחיים שלך בסכנה, ראיתי שאומרים לך, אבל אתה ניצל. זה קרה. הוא מוצא את עצמו במסיבה הזאת, וכל אלה שלידו נהרגים ונרצחים. הכדורים הורגים את זה שמימינו, את זה שמשמאלו, את זה שמלפניו, את זה שמאחוריו, את זה שמעליו, והוא ממשיך לרוץ ושום כדור לא פוגע בו. זה סיפור אמיתי, לא שום כחל וסרק. אתם מבינים? הוא הזהיר אותו, אבל הוא גם אמר לו, בזכות התרומה שלך, בזכות ההשתדלות שלך, אני מציל אותך. הבן אדם הזה עכשיו, הוא לא היה כל כך דתי.
כשהוא ראה את התופת וראה את החיים שלו במתנה על מגש. אתם קולטים רגע את את העוצמה שיש בסיפור הזה? הוא לא היה דתי. הוא לא היה דתי, הוא היה עושה חסד. תבין, לא צריך להיות, עכשיו הוא דתי. אחרי שהוא עבר וראה. אנשים, לפעמים, תבינו, הם לא מבינים בכלל, אתן לכם דוגמה. כשאתה בא, נגיד, מישהו כמוני, שאני עושה שליחות בסך הכל, מה אני עושה? שליחות. אבל אני עושה את השליחות הזאת הרבה שנים, ואני בא מהמקום, לא אגיד לך שאנחנו פה, אבל אתה, מי שמקשיב ורואה את כמות הידע שמועברת לו והצלת החיים שלו, זאת אומרת, אם אותו אחד מאכזב אותך, אם אותו אחד או אחת היא עשתה לך או עושה לך משהו לא יפה, מדבר עליך אפילו, מזלזל בך, לשון הרע, או עשה לך משהו שאתה נפגעת ממנו, אני לא יודע אם יש לך תיקון, לא צוחק איתך. כמה, ועכשיו ההפך, אותו אחד שאתה באת ועזרת לו, בימים של הכי קושי שלו, אז אתה חושב שהקדוש ברוך הוא לא ישמור עליך או עלייך? נראה לך? אם אתה רואה פה, והוא אומר לך, תסתכל, הוא אומר לך את זה בשבת הגדול, ספר מלאכי פרק ג' וד' פסוק כ' ד'. והוא אומר, תראו, הוא בחנון עינה בזאת, הוא אומר לך, תבחן אותי, אי אפשר לבחון את בורא עולם. הוא שולח את מלאכי, והוא אומר לך, בחנון עינה בזאת. אמר השם צבאות, אם לא תביאו את כל המעשר אל בית האוצר. אתם יודעים איפה זה בית האוצר? היום זה אצל חיים עיקר. מי שלא מבין, יש לו בעיה גדולה. אני לא שדרן של רייטינגים. אני באתי בשליחות, מי שמחזיק את מפתח הגאולה, רבי חיים כהן, החלבן הקדוש. ומי שלא מבין שאנחנו פה מצילים אנשים. כל השדרנים שיש פה, כולם שקרנים, מה דעתכם? כולם שייכים לממסד. כל מיני כאלה בנות שבאות לתקוע בשופר ונתקעות לך בהר ציון שהם באו ממני. רק שכל מיני סוכני ממסד ומוסד הביאו אותם. ויש אנשים שהיו איתך והלכו איתם. אמיתי. אתם מבינים מה יקרה לאנשים האלה בכלל? מה, אתה הולך נגד פורע עולם? בהר ציון אתה הולך? בא לך איזה אחת, מתיישבת עוד סוכן אחד שהוא סוכן שבק, יושבים לך שם, בינו, לא נותנים לה להיכנס לאירוע. אומר, תשמע, אני כבשתי את המקום. היו לי דברים שם מטורפים, אבל יש בורא עולם. אלה, השם ירחם ויציל, ואלה שהלכו איתם ירחם ויציל שבעתיים. אין להם בכלל, לא חושב שיש להם בכלל הצלה. למי אתם הולכים? נגד דוד המלך? נגד הר ציון? נגד שליח הבורא? השתגעו לגמרי. אומר לך הבורא, תראו טוב, אומר לך ככה, והיא טרף בביתי זה, ובחנו נינה בזאת, אמר השם צבאות, אם לא אפתח לכם את ארובות השמיים, והרקעתי לכם ברכה עד בלי די, הברכה באה בזכות התרומות והמעשרות. אז לא רק שאני מציל לך את החיים, אני הולך לתת לך ולך חיים שלמים. וגערתי לכם באוכל ולא ישחט לכם את פרי האדמה. זה מדובר על היום, כל פרי האדמה מושחת. כל פרי האדמה מרוסס. ואתה צריך לאכול אוכל לא מרוסס ומים לא מועלים ולא לראות את הדברים האלה. הכסף שאתה עכשיו תתרום או תתרמי, הולך לתביעות ייצוגיות. אנחנו יודעים שהשופטים פה מכורים. אבל תדעו, צריכים בלחש להילחם בארץ של עצמו. איפה נמצא, כשהנחש זה הנחש, המלחמה שלנו עם הנחש, אני מביא את זה בהדמיה, איפה נמצא הארץ של הנחש? בתוך השן החלולה שלו, שהיא מדמה מזריק. מאחוריה יש כיס, בתוכה יש רעל, יש השן שלו חלולה, יש שפיץ, הוא עוקץ מישהו. עכשיו, כשאותו אחד הוא קש, הוא קש זה גם בחף וגם בקוף. הוא קש זה כאילו שהקשת נחש, אבל אתה צריך להקיש, בלשון להבין, שאתה צריך להקיש,
שמה שקרה לך אומר, אין הנחש ממית, אלא החטא ממית. זה לא הנחש. הקדוש ברוך הוא שלח את הנחש. אבל מה אתה עושה בשביל להציל את אותו אדם? אתה מחפש את אותו נחש, מוציא מהארס שלו, יש לו חיובי ושלילי, בלסיוב מנטרל את זה, את הצד הזה, ואותו ארס, רק מנוטרל, חוזר חזרה או בשתייה או בזריקה לדם, והקשה נעלמה. עכשיו, דיברנו על נחשים, אתם יודעים שבישראל יש חוק שאסור להרוג נחשים שהורגים אנשים. וגם אותו דבר, אסור לרסס יתושים שגם הורגים אנשים. זה שאתה שותק, זה שאת שותקת, אני בכוחי הדל, מעלה לפיסטוק, מביא לפרסום, אומר, שומעים את זה 10,000, 20,000, 1,000, לא משנה כמה שומעים. אבל אם האלף האלה ששמעו, או 10,000 אלה, היו מעבירים מעשרות, שלה, של בעלה, של הבן שלה, לוקחת את זה, ושמה בקופה, ויש אלפים כאלה, אז יש לך כוח מלחמה. כוח, כי המלחמה, הרי מה הכוח שלהם? זה הכסף. בכסף הוא שולט בך, בכסף, עכשיו אומר לך הקדוש ברוך הוא, אתה רוצה להינצל? תביא, כי אתה לוקח את הכסף של האילומינצים, נכון? תוציא 10%, תוסיף תרומה, שים במעטפה, תעלה לארציון, תעלי לארציון, תגיד, הנה, אני מאסרת, אני בת כך וכך, אני מאסר. אתה מבין שאתה מביא גאולה? או את מביאה גאולה, או שאתם לא מבינים? אתם מבינים את זה? עכשיו, בוא תראו גם מה עושים הכסף. הולכים, מגישים, תביעה ייצוגית על היתושים. לא היו תביעה בכלל, מה פתאום? אסור לרסס יתושים במאגרי המים. מה הולך פה? למה אסור להרוג נחשים שהורגים אנשים? מי המציא כזה חוק? זה חוק לא חוקי. כי חז"ל אומרים לך, למרות שמשתמשים גם בבני אדם בהשגה, הטוב שבנחשים, זאת אומרת, יש נחש שהוא לא כזה אורג. הטוב שבנחשים רצוץ את מוחו. אל תיתן לו לחיות. הנחשים מתרבים באלפים, וזה יכול להיות אצלך בבית מחר, לפי מה שהם עושים היום. תותן להם להתרבות. בא עכשיו לוחד נחשים, תופס נחש, מחזיר אותו חזרה לאיפה שהוא מצא אותו, קילומטר משם. הוא חוזר עוד פעם לאותו בית. למה זו עזרה? לוחד נחשים אומר לך, תשמע, איך יהיה לי עבודה? החוק הזה לטוב, לטובתי. אתה, למה אתה לא הורג אותו? אתה יודע שהוא יחזור ויהרוג אנשים. אני החוק לטובתי, אז כל מה יזמינו אותי, ככה הוא רואה, אז זה קילאי, זה בן אדם שבעצם הורג אנשים. אבל אם אחד מבין שהפרנסה שלו מאלוהים, נקבעת לו בראש השנה, אז למה אתה לא הורג אותו? מי יודע? קח אותו וזרוק אותו במקום, בלי ראש. זה מה שאתה עושה לו. הוא אומר לי, מה, אני אלך לבית סוהר? הוא ילך לבית סוהר? אמרתי, יש לך חשבון עם בורא עולם, הוא ישמור עליך. מי ידע שהרגת אותו? מי ששחררת אותו? הפה כל פה השתגע. אתם יודעים שבישראל יש מפעל שמייצר יתושים? והם אומרים לך שהיתושים הזכרים יעשו שינוי במלאריה ולא תהיה פה מלאריה. אתם יודעים שעובדים עליכם עליהם? כי מי שבא למפעל ומממן אותו זה בלעם הזגג. אותו אחד שאחראי על תוכנת החלונות שהוא מצהיר שהוא הולך לחסל 50% מהעולם. והוא זה שמממן את האום שמבצע, זרוע מבצעת של האום היא זאת שמחסלת. הרי אם תסתכלו רגע, 6 מיליון איש, זאת אומרת היו כאן, נגיד בעולם קיבלו מאות מיליונים, 6 מיליון, ראש הממשלה משכנע אותך לקבל זריקה, ראש הממשלה שאחריו ששם אותו, כל הרופאים, כל הפרופסורים, כל הרבנים, משכנעים אותך לך תמות. אכלת את זה? מתת. אתה לא מבין את זה? שעבדו עליך? אתם לא מבינים. אבל גם כשאתה בא ומספר להם שעבדו עליהם, למרות שהתשקורת עצמה מודה שיקרנו. היא מודה שהיא שיקרה. שיקרנו אתכם, כל המסכות היו חרטה, כל המכות שפוצצו אתכם, כל הכנסות ששילמתם, כמו להציל אתכם.
אתם מאמינים שאיזשהו ממשל בא להציל אותך עם זה שהוא מתקין לך מצלמות בכל חור ורוצה לשלוט עליך? אתה מאמין בכל הדברים האלה? בשביל לעשות שינוי צריך שאתם, או לפחות קובץ של אנשים שרואה את הנולד, שיש לו מעט חוכמה, התקבצו למקום אחד. הקיבוץ שאני רואה אותו הוא בראש וראשונה בורא עולם. הוא זה שנותן רשות, והוא זה ששם לך את הביוב הזה, והוא זה שמראה לך את המים, כי אין רשות אחרת. הוא נתן את הרשות הזאת, והמלחמה שלנו היא לא, היא לא, מה זה? אני אסביר לך למה להישאר בארץ הקודש. כי בעולם הולך להיות פי אלף יותר גרוע. נכון שיש פה, אבל תדע, התחלתי להגיד, כמו שביום שהם חשבו ופחדו מהכתבמים, אז הגוגל התמוטט, הג'ונגל, התמוטט מזה שאנשים ביקשו תהילים, תהילים. כשהם יגיעו לרגע שכולם מאוחדים, יחפשו את התהילים, ותגיד שיר למעלות, אשא עיניי להרים, אני, או חייל שנמצא עכשיו ומתפוצץ לידו החבר שלו, הוא ישר מבין שחוץ מבורא עולם אין מה לעשות. תדעו לכם שכל העולם, כולל האמריקה, הולך להתהפך על כולנו, כי הקדוש ברוך הוא עושה את זה בדיוק כמו בשואה. ארץ ישראל, עם כל הבוגדים, עם כל החולרס הזה, יש בארץ ישראל את החמושים, את אותם אנשים, אמנם הם מעטים, אמנם זה אנשים מעטים כמוני, לא ראיתי הרבה כמוני. וכל אלה שנמצאים זה מטעם הממסד, אלה שמתחפשים. אז עכשיו שתדעו, אני מדבר בשיא הרצינות, רוב האנשים שנמצאים, איך אני יודע, אף אחד לא פנה, אומר, תשמע, אני מוריד את הכובע, חיים, אני, אבל הוא מעתיק אותך, לוקח, גונב דעת, משתמש במה שאתה מספר, ואפילו לא אומר מאיפה הוא מביא את זה. אז תבין שאין לך לאן לברוח. הם היום הלכו על הסדר החולני החדש, שבשנת 2030, היעד הסופי, שבינתיים התחילו אותו, וזה כבר מאז החרטרונה, הם מתכננים עוד ועוד מערכות. יש לך כרגע מערכת רצח שפועלת מול 200 אלף איש שנמצאים בכל מיני בתי מלון בשלב הזה, מוצאים מביתם. יש לך היום חקלאות שמתרסקת בכל הדרום והצפון. יש לך ערבים מתוך הבית שמקבלים זכויות. זאת אומרת, כל אלה שתפסו אותם בעזה, שחררו אותם. משחררים רוצחים, אם תיגע ברוצח, אתה הולך לבית סוהר. יש לי עדויות על, על חיילים שתפסו מחבל ונתנו לו כמה מכות, אבל הם טיפשים, במקום לראות לו 8 כדורים במוח, נתנו לו מכות, נעצרו, מצח, חקירה, איך העזת להרביץ למחבל? אתם מבינים איך אתם חיים ואיפה אתם חיים? אתה נותן, מי זה הבגץ? מי זה כל האנשים המכוערים והמגעילים האלו? מי אלו? מישהו פה יכול לכתוב לי? אג'נדה סגורה של גנבים ועושקים, אני חיים עיקר אומר לכם, יש עליי עשו 5 תוכניות טלוויזיה איך שופטים גונבים לי רכוש במיליארדים, ואין פוצה פה ומצפצף. עכשיו בוא נגיד ככה, בוא נגיד שכל השופטים ראו את ה... ברור, כי זה שופט בשם יורם שקד, נפתלי שילו, אסתר ההפך מחיות, כל היצורים האלה, קבו בזבוב, פוגלמן, אומרים לך, תשמע, אתה רק לך גן והוא שב בשקט, תגיד תודה שאתה חי, ככה הם מדברים איתך. שופטים. ועוד אחת שאבא שלו הוא נציב המדינה, אתם תראו איזה משפט תיאטרלי, אתם לא תאמינו. אתה בא ופונה ומתלונן לזה ששומר על השופטים, קוראים לו שואם, ולפניו אחד ריבלין. אומר לך, תשמע, אני לא יכול לעשות כלום, אני רק יכול להגיד לך שאת צודק. מצדיק לך את התלונה ואומר לך, לך למשטרה. אז החבר שלו, גלעד ארדן, שהוא נולד איתו, היו מהגן ביחד של אותו שופט, שהוא שותף שלו, עכשיו הוא גם באום. תבינו כמה רמאות ושקר יש פה. אז מה אתה רוצה? אז זאת אומרת, אתה צריך להאמין, אני אומר לקמי או לכל אלה, אתה חייב להבין שהכוח הוא נמצא בך.
ובי ובך ובו. כי אם אתה מבין את העיוות ואתה שותק, ברגע שאתה או את שותקים, אתה חלק מהרצח, אתה חלק מהעושק, אתה חלק מהגניבה, אתה חלק מהממסד. אומר לך הקדוש ברוך הוא, מחו תמחה אותם. אז אומר לך, תשמע, אין לך כוח עכשיו? חכה, אני אתן לך כוח. שניים יניסו אלף. ואלף עשרת אלפים. הוא מבטיח לך, אתה חושב שהקדוש ברוך הוא משחק עם מישהו? התורה היא עוצמה. ועוצמה היא נגד החרטה שנקראת עוצמאות של החזון העצמות היבשות. ואמרתי דבר ראשון, אתם רוצים לבוא, תבואו להר ציון. אנחנו לא פוסים שידורי רייטינג. אנחנו מקרבים אנשים לאביהם שבשמיים. ואם אתה לא מבין שהעסק שלך זה לא עם הממסדיים, ולא עם הביוב, ולא עם האמריקה. כל העסק שלנו הוא אך ורק עם בורא עולם, שהוא עשה אותך, הוא ברא אותך, הוא יצר אותך, הוא מחזיק אותך, והוא בוחן אותך לעת הזאת. העת הכי קשה שהייתה בעולם. כל החכמים אמרו, אין מקום יותר קשה וזמן יותר קשה כמו בתקופה הזאת. שהאויב נמצא בתוכך, בממשל, בעירייה, במוסדות, בבתי ספר, ברופאים, כולם נגדך. קשה לך להבין את זה, אתה חושב שיש פה איזה מישהו שקיבל איזשהו תסמין של פחדים בלתי מוסברים. על כל מה שאני מוציא מהפה, יש לי ראיה, מינימום 10 ראיות. תראו, יש לי עדים ועדויות. אז תבינו, קבוצה קטנה. קבוצה קטנה, מנהלת את העולם פה. כמובן, יש לה את הגיבוש של ארצות הברית, אבל עם ישראל, דוד המלך, יוצא עם 600 איש, ונלחם בכל הפלישתים האלה. נלחם בכל האמריקה הזאת. זה עשיו והיה, תדעו לכם, בהר ציון, עלו מושיעים בהר ציון, אם אתם תבינו מה זה המקום הזה. עלית לשם מכל הלב והנשמה שלך, איך אני יודע שעלית מכל הלב והנשמה שלך? אתה בא מתייצב, מוציא דמים. אז אני יודע שאתה שותף לדרך. ואתה לא באת לחרטט. תעלה, תעלו להר ציון. תביא אותם מעשרות, כי הוא כותב לך מעשרות, וגם תבחן אותי אם המעשרות שנתתי לא יהפכו אותך לעשיר. אבל חכה, תתחיל. תעשה את הצעד הראשון. אני אומר, גם כל המים האלה שאנחנו שותים, אתה מרשה להם להרעיל אותם? למה אנחנו מרשים להם? למה בן אדם, איך הוא כתב קודם, חיידק בתוך מבחנה, נמלט? אני, תשמע, אני לא נכנס לפרשנויות של חישובי קיצים. אני רואה את האמת מולי, אני נצמד לאמת, ואני הולך עם לב טהור בשליחות ששלח אותי רבי ומורי. ואני יודע שהוא פה איתנו. אנחנו לא מתעסקים במיסטיקה ולא בבאבות. אנחנו מסתכלים, כמו שסיפרתי עכשיו מי ששמע, על הבחור שמחלק לחמניות. מצלצל אליו מי שמקבל ממנו ואומר לו, בזכות הלחמניות האלה, השם נתן לך את החיים במתנה. אז אני אומר לכם, בזכות התרומות שלכם, בזכות זה שאתם עולים להר ציון, בזכות זה שאתם מאמינים לשליח, קיבלתם ותקבלו חיים במתנה. ואל תיכנס למחשבות מבלבלות. אני רוצה, לא מעניין כמה יישארו. כי אצל הקדוש ברוך הוא, ברגע שהוא מסיים את הסיפור הזה, תדעו לכם, הוא לא יפגע בעמו. הוא לא רוצה לפגוע, הוא כותב לך פה. הוא אומר לך, תשמע, זה תלוי בתשובה. אתה חושב שאנשים לא יעשו תשובה? אז כל הרשעים שאין להם תקנה,
הם ילכו, אז מה, אז ילכו. אנחנו לא צריכים אותם. אנחנו לא צריכים להתעסק בזה. אז תראה מה אומר לך, אני, פשוט כדאי שתקחו את מלאכי, ג' ד' כ' ד' ותראו. עכשיו, ואומר שלא ישחית לכם את פרי האדמה ולא תשקל לכם הגפן בשדה, אמר השם צבאות. ואישרו אתכם כל הגויים, כי אתם תהיו ארץ חפץ, אמר השם צבאות. חזקו עליי דבריכם, אמר השם, ואמר, מה נדברנו עליך? אמרתם, שב עבד אלוהים, ומה בצע כי שמרנו משמרתו, שמרת את משמרת השם, וכי הלכנו קודרנית מפני השם צבאות, ועתה אנחנו מאשרים זדים, גם נבנו עושה רשעה, אנחנו בנינו במו פינו, אנחנו בונים את המערכת המשפט הארורה, את הממשל, אתה הולך לבחור בעיריות, בממשל, אתה הולך ואנחנו הלכנו לבחור, אתה נותן כוח, אתה בזה שאתה לא מוחה, אתה כבר נותן להם כוח. מה זאת אומרת? אתה יודע כמה אנשים מתים בבתי חולים כל יום? אתה יודע כמה אנשים מתים בתאונות דרכים מבוימות? אתה יודע כמה אנשים בכלל בצבא, ואתה יודע כמה בתים מתפרקים, לך לבתי המשפח, הזבל האלה שזה, מפרקים ורוצחים, אבות גרושים מתאבדים באלפיהם, בעשרות אלפיהם במשך התא, ואין פוצה פה ומצפצף, כי הממשל הזה הוא העמלק, הוא הרקוב, איתו אתה צריך לבוא חשבון, ואתה לא בא בזה שאתה עכשיו, אתה קודם כל מוחה בפה ומציג את האמת. לא ממציא המצאות, מראה את האמת, אומר השופט יורם שקד צריך ללכת לגיליוטינה, כי הוא דופק ואורס ועושק וגונב יחד עם שלמה לחיאני ראש עיר, סתם לקחתי דוגמה אישית, כי אני מעיד על המקור ראשון, אבל יש כמו עוד 1,000 שופטים. אז אתה מבין? אתה צריך לבוא, ראית בטלוויזיה? היית צריך לצלצל לשר המשפטים, להגיד לו, תשמע, ראיתי פה שופט גנב. מה זה? ראיתי פה שופט הורג אנשים. מה זה? אתה לא עושה את זה. אם 1,000 היו מתקשרים אחרי שראו, הרי ראו מיליון איש את התוכנית בטלוויזיה. פתח מהדורות חדשות? למה לא צלצלו לשר המשפטים ולשופטים, למה הוא ממשיך להיות שופט? למה הוא ממשיך לגנוב הזה ולכימי הזה? זה שאתה שותק, אתה נותן לו דלק, כוח, ואתה תהיה נאשם בזה שעזרת לו. תגיד, אני איך אני עזרתי לו? שתקת. כי שתיקה כמוה כהודעה. שתיקה היא כמוה כהסכמה. אתה שותק, אתה מסכים. אתה מסכים שחיילים ימותו בעזה? אתה שותף ברצח. אתה מסכים לשתות מים רעילים ושירססו לך את הבתים? אתה שותף ברצח. למה רק אני יוצא? למה רק אני מתחנן שאנשים יתרמו שאני אעזור לעם כולו? תהיו שותפים, יש לך ערך יותר גדול היום מאשר להילחם, להציל את עמו של בורא עולם? יש לך משהו יותר טוב לעשות? מה תתרום שנדליר לבית כנסת? מה אתה כבר תעשה עם הכסף? היום אתה לא יכול לעשות כלום עם כסף. אז אתה מאסר לפחות, אומר לך, בחנו נינה בזאת. אז תהיו חכמים עם עצמכם, אני לא צוחק. תהיו חכמים, תבינו מה שהעסק הזה עובר. עכשיו תראו, הוא אומר לך ככה, ואתה אנחנו מאשרים זרים, גם נבנו עושה רשעה, עושה רשעה זה אלה שנותנים כוח לרשעים. גם בחנו אלוהים וימלטו. זאת אומרת, יש לך רבנים כמו הנכדים של קניאבסקי, שבעצם הוא נתן להם, המסכן הזה היה בכלל לא מתפקד. ברגע שהצמידו לו רופא של האילומינצים, דופק לו זריקה, ולא, אני הייתי אצלו כמה פעמים. החזיק לי את היד ודיבר איתי מהחוש. הוא אומר לי, אני שבוי. הרב קניאבסקי, יש לי תמונה, אם אתם רוצים, מחזיק לחיים עיקר את היד, הוא היה גדול הדור. מחזיק והיד שלו רועדת, אבל הוא מדבר איתי דרך הידיים. וזה היה פלאי כל הסיפור הזה. זה היה, אני לא יכול לספר אותו עכשיו, אבל שתבינו רגע מה אני מדבר איתכם.
הוא אומר לי, בשפה שלו, אני שבוי כאן. לך צל הדרך. נותן לך את... הוא לא מדבר איתי. הוא רק מחזיק לי את היד 5 דקות. הנכדים שלו, שעמדו שם, לא הבינו מה קורה. ואז הוא כאילו נסה לדבר איתו באוזן. הרי הוא... לא היה... הוא, בגלל שהיה תחת זריקות שליטה, אז הוא דיבר איתי בצורה טלפתית. ואני יצאתי משם ועזרתי את כל הישיבות, את, יש פה עוד בחור שהוא לא רוצה שנגיד את השם שלו, שהלך והתפסנו חוברות והפצנו לכל האדמו"רים, הגיעו, ולכל רב ששלחנו, שלחנו ומראים להם שלפי כל ההלכות וכל הפסיקות אסור היה לשום רב בישראל, ותדעו לכם שכל רב כזה שיקראו לו זמיר, שיקראו לו חזיר, שיקראו לו... איזה רב שנתן אישור, הוא רוצח עם דם על הידיים. רוצח עם דם על הידיים, זה לא משנה מי הוא. שס, מס, מורדכי, שמורדכי, לא יודע מי שאתם רוצים, מי שנתן אישור לרצח של הילדים, של התשבר, תלמידי תינוקות של בית רבן, תדעו לכם, כל אלה רוצחים, כל אלה לא רבנים, אלא רשעים, ומעיד עליהם שמעון בר יוחאי בזוהר הקדוש, שבראשי הישיבות ובראשי הזה כולם יהיו ערב רב. אז עכשיו, אז אנחנו מדברים עם מקור ראשון, לא מדברים פה. בטח שאיבדו צלם, הם רצחו אנשים, אני אמרתי לו. לנכד שלו, עוד הנכד שלו, בהתחלה הוא ביקש ממני את החומרים, וגז היינו עם גיא, גם שלחנו לו חומרים, שלחתי לו בלי סוף חומרים, להוכיח לו, הראיתי לו חומרים מסווגים, שזאת מגפה מבוימת לרצוח אנשים, חומרים מסווגים היו לנו, הבאנו, גם הראינו, אני אתן לכם דוגמה, שזה לא מסווג, שבאוקטובר, שנתיים לפני, בשנת 2019 נדמה לי, הממשל באמצעות מחלקת המכרזים מוציאים מכרז שנתיים, תקשיבו, שנתיים לפני החרטת מגיפה. חכה, אני אגיד לך משהו. השופטים, כשאתה אומר על השופטים, שם כתוב ציון במשפט תיפדה. וכשהגאולה מתחילה, אתה יודע איפה היא מתחילה? במגילת רות, שם נולד דוד המלך. והיא כתוב ככה, ויהי בימי שפוט השופטים. ויהי בימי שפוט השופטים. ביום שישפטו את השופטים, תדעו לכם שהגאולה פה. אז אל תתרשמו עכשיו ממלחמות וזה... יש כמה סימנים שאתה יודע שהשם יבוא ויגיד פקוד פקדתי. וכשישפט, ויורם שקד ישפט, לא יעזור לו כלום. ונפתלי שילה, וסיגלי תופק, ותמר פורר, ופנינה נויברית, ויש לי, ואסתר חיות, ופוגלמן, וכל היצורים האלה, וגם שרת המשפטים, הילד שקר, ונויבי נווה. אתם לא יודעים כמה רשימה יש לי לטבוע פה. אני תובע אותם בשמיים, במשפט סנהדרין. ומשמיים יעשו את המשפט. יעשו אותו גם בארץ. כי אלה חלאות המין האנושי, העמלק שבתוכך ושולט בך. כתוב ציון במשפט תיפדה. לא במלחמות בעזה, אל תתבלבלו. אתה קורא, יש לך ב... אתה מי שמתפלל... יש לו 18, יש 19, אבל 18 סימני גאולה. למה זה נקרא תפילת 18? ואתה יודע איפה אתה תקוע? בשלב ה-17. השיבה שופטנו כבראשונה, ויועצנו כבתחילה. ומה אחרי זה בא? ואסר ממנו יגון ואנחה. זאת אומרת, העצב, היגון, אם בגלל השופטים. כותרים לך עכשיו, הרי בחודש שסופרים את העומר, מתחילים לקרוא פרקי אבות. תגיע בפרקי אבות, יש לך דברים שנותנים לך מפת דרכים
למה הדברים קורים? אז מה, למה הדברים קורים? אז הוא אומר לך, תשמע, יש לך מלחמה בעזה? אל תחפש עכשיו, אתה לא. הוא אומר, המלחמה נקראת חרב, וחרב תעבור בארציכם. אז הוא אומר, תראה, חרב בא לעולם, מלחמה בא לעולם, בגלל שלושה דברים. עיוות הדין, עינוי הדין, ושלא מלמדים תורה, מלמדים תורה שלא כהלכה. שלושת הדברים האלה קורים כאן בישראל. לא מלמדים תורה שכהלכה. הורידו את הסוד, קיצרו, קיזזו את הפרדס, עשו תורה של פרד, עשו תורה של שקר, שגם היא חיה על מצבורי כסף. כל רבני הישיבות, לא אגיד, לא רוצה לקטרג, אבל כולם מקבלים כסף מהרשות. הרב הראשי זה שאמר בטמטומו, נברח לחוץ לארץ. תגיד, אתה מטומטם? אתה רב? איזה רב אתה? זה שאבא שלך היה חכם, אתה אפס מאופס, ויש לי מלא מידע על כל הרבנים האלה, הראשיים האלה. אתם לא יודעים מי אלה בכלל. יש לנו הקלטה שהרב שהכי חכם שהיה לבן של עובדיה יוסף, שחיסלו אותו האילומינצים, הרגו אותו, זכר צדיק וקדוש לברכה, שהוא היה צריך להיות יותר חזק מאבא שלו. היה צריך להיות יותר חזק מאבא שלו. הוא למשל נלחם עם אבא שלו שלו. תבוא שתבינו רגע, דברים שאתם לא יודעים. יעקב יוסף קראו לו. חכם, צדיק, גדול. הלך לאבא שלו ואמר, איך אתה נותן כשרות לפפושדו? אומר לו, זה חמץ גמור. מביא לו הלכות נגד אבא שלו, עובדיה יוסף. יכול לא לימור. לא, לא, לא. אני אגיד לך משהו. אנחנו שופטים לקו זכות. אל תתבלבל. יש בהלכות לשון הרע של החפץ חיים. כי חבש גם שאתה מהיר לי. כי זה לא, אני לא מוציא מילה מהפה אם אני לא בדקתי אותה ולא דיברתי עם יעקב יוסף אישית. ואתה רוצה לשמוע משהו? יש לי גם הקלטות. הם אמנם נמצאים אצל מישהו שעזרתי לו הרבה, אבל הם נמצאים. יש לנו הקלטות של יעקב יוסף שאומר, תקשיב טוב למה שחיים עיקר אומר לך. ואני עכשיו מצטט, רגע, יוצר לרגע, הלכה פסוקה של החפץ חיים בלשון הרע, אני יכול להקריא לך אותה. כל דבר שבא להזהיר אותך, ובא ללמד אותך, ובא שלא טיפול, אם אתה מאמין ברב שקר, שהוא רב ראשי, אז אני מזהיר אותך. אני לא אומר לשון הרע. אני לא אומר לשון הרע. שיבוא ויתמודד. אז עכשיו תדע, זה הלכות לשון הרע, אתה יכול לראות אותה. אתה חייב להזהיר את האנשים. אתה יודע שגם בשידוך, שהדבר של שידוך, אחי, זאת אומרת, אם אתה יודע משהו שהשדכן עשה ככה והעביר, בשידוך זה כאילו, וכבר הזמינו מנות, ויש כבר חומר, תאריך לחופה, וה... קלה וההורים שלה וכולם קנו בגדים וזה צריך יום לפני החתונה. אם אתה יודע משהו על אחד משני הצדדים שיכול לפגוע, נכון, בן אדם יש לו לפעמים מחלה, אני מכיר דברים אישיים כאלה, לא אחד ולא שתיים, או מחלת נפש שלא רואים אותה בהתחלה, או מחלה סופנית, חובה עליך ללכת ולהזיר, אפילו שאתה מפוצץ חתונה, אפילו שאתה, ואני מדבר איתך חתונה של רבנים עם שדכנים, לא מדבר איתך על חתונה של, שלא כל כך מעניינת. אז תבין כמה בלשון הרע ההצלה של בן אדם, או אתה נמצא היום מרבני שקר, חובתי לפרסם. תעשה עם המידע מה שאתה רוצה, סתום את האוזניים, אל תשמע, תעביר ערוץ, אתה חייב להיות פה? לא חייב. תעשה מה שאתה רוצה. לי יש חובה להזהיר. אני קיבלתי, אתה רואה פה את התמונה, רבי חיים כהן, החלבן, פה בבית. חודש אחרי שהוא יצא, ביום שאליהו הנביא יצא, בי"ב באב, ב-15
באותה שעה הוא עלה, הוא עלה בסערה השמיימה עם אלישע הנביא שקורא לו אבי אבי. זה חזר אליי פה ואני קורא לו אבי אבי. בוא לבית הזה. והוא אומר לי, חיים, קום, תתעורר, לך, תפרסם. אז מה אתה חושב, שאני מדבר מתוך גרוני? אתם לא הבנתם שאנחנו פה עושים שליחות? אז קודם כל, מה שאמרתי לך על הרב, אפילו זה לא נעים לשמוע, נכון? יש לך רב ראשי, הרצת אותו, נשקת לו את הידיים, תתוחס, לא משנה מה. יש כאלה הרבה רבנים, אתה לא, אתה פשוט לא יודע כמה. אז אני אומר לך, אתה רוצה לשמוע ממני? אל תאמין לאף שדרן, אל תאמין כמעט לאף רב בישראל. אני לא מאמין להם. ואני מדבר איתך שהייתי אצל הכי גדולים שיש פה. הכי גדולים שיש פה. אם אני מספר לך שהרב קניאבסקי מחזיק לי את היד ומדבר איתי בלי מילים, שהם לא ישמעו. ואני קולט את המסר. ואני קולט כל מה שהוא אומר לי, והם ניסו אחרי זה לעשות... אני מתקשר לזה, אז ההוא מתבחין לי, הנכד של קניאבסקי. אנחנו פה עושים, מצילים אנשים. הדברים האלה צריכים להיות, חייבים, אתה חייב להבין, שאני, באנו להציל, והוא מדובר בחיי אדם. מה אתה חושב, מדובר פה, כשאתה בא לרב קניאבסקי, החותמת שלו שהוא נתן, רצחה פה מאות אלפים. אני לא צוחק. אתה לא הבנת שהזריקה זה מוות? אז אתה כבר מדבר על רוצח. אתה כבר לא מדבר פה על מישהו שהוא רב. אתה מדבר על רוצח. ואני אמרתי לו את זה. אמרתי, תשמע, לא שום... זה היה לפני יום כיפור. אמרתי לו, שום יום כיפור לא יחפר לך. ואני כאן עד שאתה רצחת אנשים. אז הוא התחיל, הוא רעד, קשר עליי שלוש פעמים. תשמע, אתה לא יודע מה עובר עליי, אתה לא יודע שמאיימים עליי. אמרתי לו, עדיף לך למסור עצמך לגרדום ולא לעשות את מה שעשית. זה דברים שהיו לך עם עיקר עם האנשים בצמרת. אתה לא יודע מאיפה אני מגיע, אני לא איזה שדרן שהגיע לך לפה לספר לך סיפורים. אני הייתי בכל המקומות במנידה הזאת, מכיר את הכל. אני הייתי מאלה שהקימו את הערוץ השני, ואני יכול להעיד את מי שצריך להעיד. אני הייתי זה שעשה את אריק שרון, אריאל שרון, ראש ממשלה, ואהבתי את ביבי. אתם לא מבינים, סבי בנה את תל אביב, את דיזינגוף, כיכר דיזינגוף, חוב דיזינגוף, הוא בנה אותו, היה הקבלן שבנה אותו. אתה חושב שאני פה הגעתי... באיזשהו מקום, ובאתי לשדר לך שידורים. אז הנה, תפרסם להם את זה, חיים, תסביר לו מה זה בלשון הרע. אנחנו באים פה להציל אנשים. העבודה שאנחנו עושים, והמידע שאתה מקבל בשידורים האלה, לא תשמע ולא חידושי התורה, ואני מבטל את עצמי לחלוטין. לא תמצא בשום מקום. מי שבא לפה ומי שהולך עם חיים עיקר, זה יחידי סגולה, ולא לכל אחד או אחת יש זכות. בצדי שיהיו שתי אנשים. אני לא מחפש רייטינג, תורן שדר בשתיים בלילה. יש רייטינג בשעות האלה? אין רייטינג. אני מחפש רייטינג, אני עושה בשבע, מביא לך 1,000 איש. שאומרים לך, אני לא מטור שדר בשבע, 8, כולם בבית, כולם ישמעו. אמרתי, לא לכולם יש זכויות. ומי שצריך להגיע אליו, יראה שידור חוזר, מה קרה? אנחנו באים לעשות מלאכת קודש בשליחות של צדיק עצום שבידו מבטיח הגאולה. וכשאני מסכם פה את השיחה הזאת, אני רוצה להקריא את ההמשך של מה שכתוב פה, שמזה אולי תבינו, כי זה שבת הגדול עם השליחה עד שבועות. שתדעו, חודש ניסן וכל הליך הגאולה ממשיך עד שבועות, שזה יום דוד המלך. ומכיוון שדוד המלך הוא המושיע, הוא בעצם הכוח הפועל, אז זאת אומרת, כשאתה מגיע בראש חודש יער, ואתה מגיע אחר כך בסיוון, והיית באדר, בשני אדרים, זאת אומרת, אתה ריכזת כוחות, או כל אלה שהגיעו, וכמובן אלה שהביאו וטרחו, והביאו מנחה לשם, כל האנשים האלה, השם ייתן לכם כמו שהוא אומר, בחנון הנה בזאת. אז עכשיו תראו, אני פשוט ממשיך את זה.
אז נדברו יראי השם, נדברו כמה יש יראי השם, איש את ראו ויקשב אדוני וישמע ויכתב ספר זיכרון לפניו. אתם יודעים שזיכרון זה מלשון זכר. ומדובר פה על זה שכותב את הספר, זה הייתה הצלת עם ישראל בספר הזיכרון שפתח אחשוורוש כביכול, או שבלילה הוא נדדה שנת המלך. בספר, בגילת אסתר, ששם קיבלו את התורה וישמו אותה, כי בהר סיני הם רק עבר לידם. זה הוא מתכוון פה. הוא אומר שיכתב בספר זיכרון, גם עכשיו תדעו שיפתח ספר זיכרון לפניו. עכשיו ייפתח, עכשיו בתקופה הזאת. יזכיר לו את אלה שבעם ישראל נלחמו בשביל להציל אנשים. את אלה שהלכו ונלחמו עם הנכדים של הרב קניאבסקי והיוספים והלאו הנאצי האילומינץ הארור. אני לא סתם מקלל אותו, הבן אדם הזה גרם לי נזקים ברשעות, דוד לאו, ואני, שהשם ייתן לו חשבון ולא יגיע לשנתו, אמן. זה אילומינץ, זה לא רב ולא ליד רב, ואתם לא מכירים את האנשים, אתם לא יודעים מי זאת, אתם לא יודעים מי זאת הילד שקד, אתם לא יודעים מי זאת אסתר חיות, כל אלה, אתם גם ריבלין הזה שאתם חושבים שהוא שר המשפטים והגוטליבים וכל אלה שצועקים, הכל ממסד, כל מי שמקבל תקשורת ורייטינג שייך להם, גם אם הוא מדבר לטובתך, גם אם קוראים לו בן גביר, גם אם קוראים לו יוסיני, מדבר בפרסית, שייך להם. הכל תעתועים, כל האלופים שמפרשים לכם שייכים להם. הבנת? אז צריכים להבין את זה. זה לא מה שאתה חושב. התשקורת כולה שקר, שזה גם נקראת ככה. ותדע, אני אמרתי את זה כמה פעמים ואני אגיד את זה עוד פעם. שכתבת קודם, אמת מארץ יצמח, תוסיף, וצדק משמיים נשקף. אז אני אענה לך, ואני אגיד לך, אולי לא שמעת את זה, אני כתוב על הגאולה הזאת, על התקופה הזאת, והאמת תהיה נעדרת. אני לוקח אותך אחורנית, כשהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, אז יש מדרשים, נכון? פרדס זה פשט, רמז, דרש וסוד. במדרש כתוב. כשהקדוש ברוך הוא קרא לכל המלאכים, שיש מלאך שאחראי על השקר, מלאך שאחראי על האמת, על המים ועל כל דבר שיש בבריאה יש מלאכים. בא, אומר לכל המלאכים שבתוך הבריאה שהוא מתכנן, הרי הקדוש ברוך הוא אומרים, הסתכל באורייתא וברא אלמה. מה זאת אומרת? הוא הסתכל בתורה, כמו מהנדס שהכין תוכנית, ובורא את העולם לפי התוכנית שהוא הכין. אבל כשהוא לפני שקיבל את האישור, זאת אומרת, אז הוא קורא לכל המלאכים, קיבל את האישור של עצמו שהוא עשה טוב, ואז הוא מביא את ה... אז בא, יש לכם מה להגיד על התוכנית של העולם, האמת מתייצבת, הוא אומר לו, תשמע, חותמך האמת. והעולם הזה שאתה בראת בשקר, אלמא דשקרא, זה עולם של שקר, אבל ככה השם ברא אותו, כי ככה הוא רצה שיהיה, אבל ככה הוא רצה גם לתקן אותו, מאותם שבירת כלים של האדם הראשון וכל מה שיצא אחריו. יש פה קלקול. אז מה הוא עשה? אז הוא לקח את האמת, כי האמת יצאה נגד העולם הזה, הוא אומר, תשמע, אתה הבאת העולם של שקר, הוא לא יכול להחזיק מעמד. ככה כתוב במדרש, לקח את המלאך הזה או את האמת וזרק אותה ארצה. זאת אומרת, הטביע אותה בתוך האדמה. עכשיו, האמת קבורה באדמה, לפעמים מבצבצת, אבל עוד לא יצאה. אז כתוב שבתקופה הזאת, שאיך תדע סימני משיח, שהאמת תהיה נעדרת. עכשיו, בפשט של הדברים, האמת תהיה נעדרת, זה כאילו שאתה לא, זאת אומרת, מוכרזים כנעדרים. האמת, איפה האמת? נעדרת, אנחנו לא רואים אותה. רואים רק ניצנים. אז הפירוש האמיתי של האמת תהיה נעדרת, ואמת מארץ תצמח, אם אתה רוצה שהאמת מארץ תצמח, בשביל להצמיח משהו,
אתה חייב לזרוע, לעדור. לעדור רגע, בוא נעצור, והאמת תהיה נעדרת. אם אתם רוצים אמת, קחו ותלחמו בלחמי. לכו ותעדרו את השקר, את האדמה. כשאתה מעדר, בלי לעדר, שום דבר לא צומח, מי שלא למד חקלאות או למד שתילה. אתה חייב תמיד את הרגבים של האדמה להפוך ולהפוך ולדשן, ורק ככה יצמח פירות. אז זאת אומרת, שאומרים לך שהאמת תהיה נהדרת, אתה צריך קודם כל לזרוע את הצדקות, ואז יצמחו לך ישועות מתוך הגידול של המעדר. אתה בלשונך תעדור, במחאה שלך, בפעולות שלך, בצדקות שלך, תיתן לחמים לישעיהו. תלך לעשות, ככה מביאים את האמת. אתה זורע את הצדקות ואתה מעדר, ואז האמת צומחת. ומה קורה כשהאמת צומחת? תמשיך את המשפט. וצדק משמיים נשקף. מה הוא כותב לך פה? אני אבוא איתך במשפט. הוא אומר לך, למה אתה עולה להר ציון בסוף עובדיה? ועלו מושיעים, יהיו אנשים שקוראים להם מושיעים. ובתקופה הזאת, תגיד לי, יש עוד מישהו שעולה להר ציון מלבדנו? אנחנו היחידים במקום הזה. מי שמרגיש שהוא מושיע, קום ותעלה. ועלו מושיעים בהר ציון, מה הפעולה שהם הולכים לעשות? הם הולכים בהר ציון לשים סנהדרין. אתה, ישראל וחיים ויוסף וכל האנשים פה ישבו למשפט סנהדרין בהר ציון. ושם יעשה משפט לכל הר עשיו הזה. הרי כל הממשל הוא אמריקאי, הוא שייך לעשיו. ושם יהיה המשפט. ואז יהיה בית יעקב לאש ויוסף ללהבה, וכל האפסים האלה יהפכו לקש. ראית פעם קש נשרף? זה לא כמו מדורה של ל"ג בעומר. זה לא. קש נשרף בשנייה נהיה כלום. ויש לך הבטחה אלוקית, כי כל התנ"ך בנוי על משוואה גרפית שמדויקת, שברגע שתעשה פעולה, אתה גם תראה תוצאה. ואם אתה תעדור בשביל להוציא את האמת, ואם את או אתה תתרמו ותתנו ותבואו ותרגישו שאתם המושיעים העולים בהר ציון, אין ספק לרגע שאלו האנשים שיעשו את ההתעוררות מלמטה. תבינו דבר אחד, לא יבוא משיח, לא יגיע אליהו הנביא בלי איתרותא דלתתא, בלי שעם ישראל יקום בלב אחד, באיש אחד, ומדובר אפילו בעשרה אנשים, שהם אחד בלב ובאותו אחד. לא סיפורים, לא אחד תורם לך וחושב שמה שחושב מתחרט. זה השם בועט בהם. זה אנשים שלא יזכו לראות את הפסידו את הגאולה. מי שהתייצב היום אומר, ברוך הוא בחנו נינה בזאת, ברוך הוא אומר לך, תבחן אותי, תבחן אותי. לך עם האמת, כי בו הוא מביא לך את הכל, אומר לך, תראה, למה? הוא אומר לך, למה אתה מביא מעשרות? תביא את הדברים. עכשיו תראו, אז הוא אומר, תראה, אז נדברו יראי השם איש את ראו ויקשב השם. וישמע ויכתב ספר זיכרון לפניו ליראי השם ולחושבי שמו. עכשיו, והיו לי אמר השם צבאות ליום אשר אני עושה סגולה. וחמלתי עליהם כאשר יחמול איש על בנו העובד אותו. ושבתם וראיתם בין צדיק לרשע
בין עובד אלוהים לאשר לו עבדו. כי הנה, הוא אומר לך, הנה פה הגאולה, כי הנה היום בא בוער קטנו, והיו כל זדים וכל עושה רשעה קש. איפה אמרנו הקש? בהר ציון, נכון? ככה כתוב. ולעת אותם היום הבא, אמר השם צבאות, אשר לא יעזוב להם שורש וענף, וזרחה לכם, לאלה שהתייצבו והיו יראי השם בכל התקופה הזאת, לכל אחד ואחת מכם שבאו בלב נקי ושלם, באהבת השם, באמונה שלמה. לא פניתם שמאלה וימינה. הבנת את הפרינציפ? הבנת? אני איתך. אנחנו, אומר לך, תראה, זה קבוצה קטנה, יראי השם. הוא לא אומר לך פה, תבואו כהנים ולוויים וראשי ישיבות, וכל מי שאתם חושבים, ולא הרב הראשי ולא השר ההוא, הוא אומר לך, יראי השם. יראי השם זה רק אנשים קטנים, וזרחה לכם יראי שמי, שמש צדקה ומרפא בכנפיה, ויצאתם ופשתם בעגלי מרבק, ועשותם רשעים כי יהיו אפר תחת כפות רגליכם. חכו, אם אתם מאמינים למה שכתוב בתנ"ך, בתורה, השם לא... הרי למה רבי עקיבא, כשכולם נמצאים בדיכאון הכי גדול, בית הבחירה, בית המקדש של עם ישראל חורב פעם אחרי פעם, מאותה שנאת חינם, מאותן צרות שיש היום בדיוק, ואני תכף אגיב למה שכתבת. והעניין הזה שבתוך כל מה שאנחנו חווים פה, אז אומר לך, תראה, אני התחלתי לדבר על רבי עקיבא. רבי עקיבא, שמשה רבנו עלה לשמיים והראו לו את סדר הדורות שכתוב בתורה, הוא הסתבך, הוא לא הבין, כשרבי עקיבא דורש על קוצו של האות יוד, ורבי עקיבא זה חכם עצום, אומר לו, תשמע, אני לא מבין מה שרבי עקיבא אומר, תן את התורה דרכו, לא דרכי. אומר לו ככה, עלה מלפניי, אחרי שהוא אמר לו, תראה לי גם את סופו. אז אני אסביר לכם מה זה, ככה עלה מלפניי. ככה עלה רבי עקיבא והתקדם. ואנחנו גם ראינו את השואלים, אני אומר לישראל, מי שמסתובב בהר ציון ובכותל ובאזור הזה, ראינו אותם בעיניים וגם צילמנו אותם, את השואלים שיוצאים באזור שנקרא קודש קודשים. רבי עקיבא, יושבים איתו כל חכמי ישראל, כולם באבל, שקי אפר על ראשם, ורבי עקיבא מחייך, בוכה כפיים ושמח. חשבו שהוא השתגע, כולם בוכים, האיש שמח. אומר להם, אמר לו, רבי עקיבא, אתה לא רואה שואלים? אגב, שאתה יודע מה הכוונה בשואלים? זה בשביל, זה ישמעאלים. מי היום נמצא בקודש הקודשים? ישמעאל. שואלים זה כוונה לישמעאלים. ואז רבי עקיבא, אומרים לו, חשבו שהוא משהו לא... רבי עקיבא הגדול והעצום, אומרים לו, רבי עקיבא, אתה לא רואה בית המקדש שואלים? אתה לא רואה את העתיד של פה? אתה לא רואה את עם ישראל שיוצא לגלות? וישמעאלים הלכו בו? אומר להם רבי עקיבא, אתם לא רואים את כל התמונה?
אם אני רואה שכל מה שכתב ישעיהו וירמיהו וכל אלה שניבאו את החורבן, אז אני רואה גם את מלאכי ואת עובדיה ואת יחזקאל, ואני אומר עכשיו אין לי ספק, אם השם דקדק בכל, ונבואות רעות לא חייבות להתקיים, טובות חייבות להתקיים. אז זאת אומרת, אומר להם רבי עקיבא את החוכמה הצרופה בו, אומר להם, תדעו, אם אני רואה את הנבואות האלה מתקיימות, אז אני מבין שתהיה פה גאולה, אני מבין שבתוך החושך ייפתח האור, אני קורא ומבין שהשם במלאכיו או בנביאיו, אשר בחר בנביאים טובים, הולכים לעתיד לבוא, השכר של עם ישראל האמיתי יהיה כל כך עצום, כל אלה שבקושי ובגלות הנוראה הזאת עוברים את מה שעוברים ורואים את מה שרואים, והיום כל יום יותר קשה מהיום שלפניו. הוא אומר, אני בטוחה, אני כך אומר, בטוח, זאת אומרת רבי עקיבא אומר, לא מישהו, בטוחה אני, שהגאולה הזאת תהיה טאבו. שהיא בו תבוא ובו מתאיות יהיה. אז תבינו שכל מה שאנחנו חווים, כל מה שאנחנו עוברים, הקדוש ברוך הוא עושה שנקבל כולנו שכר, ואתה לא יכול להבין את השכר, אתה לא יכול להבין, ואז הוא אומר לך, דוגמה, ובילה המוות לנצח. אין יותר מוות בעולם. אין יותר מוות. הוא יקים לתחייה את כל מי שמגיע לו לחיות. ואם אתה נמצא עכשיו בזמן גאולה, אתה תמות לדקה. החוויה תהיה דקה. ואתה קם לתחייה וחי לנצח, אתה קולט, ובילה המוות לנצח. ואז אין לך הזדקנות, אתה תהיה בן 20, אתה תהיה עם כוחות, והכל יעשה מאליו. הקדוש ברוך הוא אומר לך, תשמע, יש בתיאורים של הגאולה, אומר לך, תראה, מה הפישי? אתה חושב שלבורא עולם יש בעיה להחיות מתים? מה בשנייה אחת את כל מי שמת מקים לך? אתה, אל תצמצם כוח של בורא עולם. זאת אומרת, בורא עולם זה, אתה, יש לך זכות, אתה, שאומר, אתה, אומר כל אחד ואחת מאיתנו, אתה בן של בורא עולם. את בת של בורא עולם. אתה מבין בכלל את המשמעות? אתה יכול בכלל להקל? זה שלא כל הגויים האלה והביידנים והטראמפים והביובים, אלה סתם אנשים יעבו כמו חול, יעלמו כמו קש, יישרפו. אתם לא מבינים? כל זה הלוגרמות. מקים אותך לתחיית עולם. אותך. תבין רגע מה המעמד שלך. אתה בן ובת של בורא עולם. מה אתה משחק בכל השטויות האלה שפה? קום, תעשה מעשה, אומר לך, תיבש בו, קום אחד, שמה. בוא תשוב, אני מפותר את כל העניין. לא ביקשתי לך הרים וגבוהות. אומר לך, תיתן מעשרות, תן תרומות, תעשה חסדים. אני גואל אותך. למה אתה מפקפק? למה אתה עדיין יושב וחושב? הוא יותר מזה אומר לך. אומר לך, תבחן אותי. אתה יודע שהקדוש ברוך הוא כותב לך, זה לא סתם מילים כתובות. בחנו נינה בזאת. עכשיו, מי שרוצה לראות את הבורא, אתה חייב להבין, כמו שרבי עקיבא רואה את מה שכל החכמים לא רואים, תהיה גם אתה חכם כמו רבי עקיבא ותראה. זאת אומרת, תסתכל בצד. היה עכשיו, אני מביא לכם לפחות 20 סיפורים של אנשים הכי חילוניים בעולם, שעברו את התופת הזאת וראו את בורא עולם פנים אל פנים. אתם רוצים לראות אותם? יש לנו את הכל מוקלט, הכל מתועד. סוכה של וילה עצומה, שנשארת בשלמותה עם הקישוטים, הכל שרוף. שתי סוכות כאלה רואים. אחת בווילה שהכל שרוף בה,
ובאחד במתקן צבאי שהכל שרוף בו עם דלק, עם הכל, והסוכה מבד עומדת איתנה. אתה יכול לראות את האישה שבחיים, שאיזה מישהו מחבד נתן לה פעם ספר תניה ותהילים. והיא נכנסה לארון, ויורים, נכנסים אליה לבית, והיא אומרת, אבא, אני חוזרת אליך. תציל אותי. והשם הציל אותה. יש את הבחור הזה שהתחבא בשירותים ששמר שבת אחרי שבת, והשבת היחידה שהוא לא שמר, הייתה השבת הזאת שיצר הרע, והחברים עבדו עליו, התחבא בשירותים הזמניים האלה, והערבים עוברים, יורים שמה, והכדורים למעלה, ואפילו לא פותחים את הדלתות. והוא ניצל. ראיתם את המשפחה שחזרה בתשובה היחידה בכל זה? התוכנית של האלה, החולצות הכחולות של השבק, שנתנו להם את הכל, אמרו להם, דלגו על הבית הזה, והם מסכנים באותה שבת, נשארו בבית. הם כל שבת יצאו, כי המקום הזה לא שומר שבת, אין שם בית כנסת. אז הם הזמינו אורחים אליהם, שיהיו איתם, הם תמיד מתארחים אצלהם. עכשיו, הבית שלהם, בבית הזה, היה מסומן שהשבק הרי סימן למחבלים איפה לראות, איפה לא לראות. לא יעזור. השבק מכר אותך. המוסד מכר אותך. האמריקאי מכר אותך. ביבי מכר אותך. רמטכ"ל מכר אותך. קצין מודיעין מכר אותך. אל תתעוררו מהסרטים, זה לא בוגדים. זה נמכרת. זה אסתר אומרת, נמכרנו אני ועמי. אל תתבלבלו. עכשיו תקשיבו. מוכרים אותך גם עכשיו, כי אותם אנשים מנהלים עכשיו את המלחמה. אז אתה רואה, צריך להיות עיוור, טיפש, אילם. אתה רואה את הסיפורים מולך. אני לאורך התקופה, יש לי מאות של מאות סיפורי ניסים, וגם עליי בעצמי. כמה ניסים, או זה לא ניסים, זה השגחה פרטית אלוקית שעשתה, ומראה לך שהבורא נמצא פה בכל מקום ובכל רגע איתך, אני בצרה. אני אסבול, אני אשא, אני אמלט, ככה כותב לך הבורא. אז אתה חייב להבין שכל מה שקורה סביבך הוא בהשגחה פרטית. וגם הסיפורים האלה של זה עם הלחמים, והאישה הזאת באה להראות לך שאם אתה עושה תשובה, אתה ניצל. תראו כמה סיפורים יש שם, תראו. גם עם האישה הזאת שסיפרה, הם חילונים. עכשיו, אלה ששבת אחת, כל השבתות שמרו, בשבת הזאת הם לא יצאו לאותו מקום, אבל השבק סימן למחבלים, על הבית הזה תדלגו, כי אין שם אף אחד בשבת. והם היו שתיים או שלוש משפחות בתוך הבית. ולא קרה להם כלום. כי אומר לך, תשמע, אתה שומר שבת, הוא מבטיח לך, הנה קראנו עכשיו, שובו אליי ואשובה עליכם. זה לא סיפורים, זה לא משהו ליד, זה לא משהו ביניים. זאת האמת, והאמת הנעדרת, כשבאים אנשים כמונו ועודרים, אז האמת מארץ תצמח. וצדק משמיים נשקף. כל מה שהוא אומר לנו, הבורא, מדבר איתכם בשפה של כולנו, ואומר לך, רק תלמד להתבונן. רק תתבונן, תבין את הסיפור שאתה חווה. תביני את הסיפור. אישה נכנסה לתוך ארון, 14 שעות, מתפללת, החיים שלה ניצלים, ונכנסים מחבלים. יש שם לא סיפור אחד, יש שם עשרות סיפורים. אני יכול להראות לכם שהיה שריפות, הרי כל כמה שנים עושים לנו צרה אחרת. אז מי שזוכר, לפני 4 שנים שרפו את הכרמל, או שרפו את ירושלים, שם את כל ה... אתם יכולים לראות שם את האש עוברת, מגיעה לבית כנסת, עושה ימין הפנה, עוקפת את הבית כנסת, צורפת את כל היישוב, והבית כנסת נשאר שלם.
או שאתה יכול לראות מכוניות שנשרפו פה, או בתים שנשרפו, וכל ספרי הקדושה ותפילין נשארו שלמים. אתה עיוור? תגיד שזה מקרה, אומר לך הקדוש ברוך הוא. אם תגיד שזה מקרה, אם אתה תבוא ותגיד שזה מקרה, מקרה בשור שלו זה קרי, אם תגיד שזה קרי, אני אלך איתך בחמת קרי. אם אתה תעיז להגיד, כי גם תגיד את המילה מקרה, זה רק עם A, זה רק מהשם, כל האותיות יובילו אותך שזה הכל ממנו. אין מקרה בעולם. אין מקרים בעולם הזה. ואל תגיד מקרה, כי השם סימן לך, צילם לך, הביא לך עדויות חיות, אנשים מספרים, אנשים מדברים, אנשים מוכנים, ואתה רואה איך ניצלו. הבחור הזה ששמר כמה שבתות, והצליחו, ובזכות אותה, באותן שבתות שהוא שמר, קיבל את החיים שלו בחזרה. אפילו שהוא יצא פעם אחת להתפקר, אבל בכל זאת, השם זכר לו חסד שהוא עשה תשובה. כל מה שהשם רוצה מאיתנו, זה שנעשה תשובה. שנדבר איתו, נעשה איתו היכרות מחדש, ותבין, את בת מלך מלכי המלכים. אתה בן מלך. אתה לא יכול להסתובב עם ג'ינס קרוע, אתה לא יכול לדבר שטויות, אתה לא יכול להיות פועל שחור, אתה לא יכול להיות, כי מלכות מתעסקים במלכות. באים בראש חודש לאיפה שנפגשו המלאכים, מרגישים מלכות ללילה אחד, לערב אחד. אתה מרגיש, אתה אומר, פה ישב המלך, אני יושב עכשיו ליד הכיסא שהמלאכים ישבו, זאת אומרת שהשם אוהב אותי, נתן לי את הזכות לבוא לפה. אז הבא, למרות כל הקשיים, למרות כל הדברים, תבינו, מי שמכיר אותנו, זאת אומרת, אני חייתי עם החלבן, ראיתי איך דברים קורים במדויק לפי תוכנית שהוא אמר. זאת אומרת, איך הוא ידע מה יהיה מחר ומחרתיים. זהו, אז תבינו כמה דברים יש פה. אבל עכשיו תראו, אני רק אסיים את הזה, אבל תראו. ליראי השם, זאת אומרת, להיכתב ספר זיכרון לפניו, זה מה שאנחנו צריכים, וזה מה שקורה עכשיו בלילה הזה ממש. עושה רשעה גם בחנו אליהם וימלטו. אז נדברו יראי השם, איש את ראו, ויקשב אדוני וישמע, ויכתב, וחמלתי עליהם כאשר יחמול איש על בנו עובד אותו. אתם תעבדו אותו, יחמול עליך. ושבתם ראיתם בין צדיק לרשע, בין עובד אלוהים לאשר לא עבדו, כי הנה היום בא בוער קטנור, והיו כל זדים וכל עושה רשעה קש ולעת אותם. היום בא, אמר אדוני צבאות, לא יעזוב להם שורש וענה, וזרחה לכם יראה שמי, שמש צדקה ומרפא בכנפיה. ביצעתם ופשתם כעגלים הרבה, ועשותם רשעים כי יהיה אפר תחת כפות רגליכם ביום אשר אני עושה, אמר השם צבאות. זכרו תורת משה עבדי, אשר ציוויתי אותו בחורב על כל ישראל, חוקים ומשפטים. אומר לך, כל מה שאתה צריך להיצמד לתורה, היא לא קשה. הנה אנוכי שולח לכם, תדעו, הגאולה זה רק עם אליהו הנביא. לפני אליהו הנביא אתם צריכים לדרוש רק אותו. הוא מלאך הברית, עכשיו פתחתם את הדלת לפני שבוע בערך, וביקשתם בו אליהו, שהוא מלאך הברית, הוא פנחס, אני מדבר על זה בשיעור הבא. אשר ציוויתי אותו בחורב על כל ישראל, חוקים ומשפטים. הנה אנוכי שולח לכם את אליהו הנביא לפני בו יום השם הגדול והנורא. והשיב לב אבות על בנים ולב בנים על אבותם. זה להשיב לב בנים. תדעו, זה להשיב את הלב בתשובה. הבן והאבא תחזרו בתשובה. פן אבוא ומזהיר, ועיקיתי את הארץ חרם. אני כבר הוכחתי שאני, כשאני מכה, אני שורף את בית מקדש שעובדים אותי, אני מגלה אתכם, אני הראיתי לכם מה בדקה אחת בשמחת תורה,
הראיתי לכם איך בכל השקרונה והחרטרונה זרקתי מיליונים או אלפים מבתי כנסת, שהיום אתה קראת, אמרת, אלוהי מסכה לא תעבדו. אתם הולכים לקרוא את זה בפרק הבא וגם בפרק הזה. אז הוא, הנה אנוכי שולח לכם את אליה הנביא לפני בו יום השם הגדול והנורא. תדעו, העניין הזה של אליהו הנביא יכול להיות כל רגע בימים האלה. כל סימני הגאולה כבר כאן. ואגב, העניין הזה של רפיח, כתבתי עליו, אני אעשה עליו שיעור, הרפיח הזה, הוא בכלל לא נקרא רפיח, הוא נקרא רפח. כל הערבים קוראים לו רפח. רפח זה רפח ניצוצים לפי תורת הקבלה, אבל זה לא השיעור, אני אעשה שיעור על זה. שמה תמונה הגאולה. כי אנחנו יצאנו רק חצי גלות ממצרים. עכשיו תהיה גלות הגוף. הגוף צריך לצאת, יצא בינתיים הנפש. הגוף והנשמה צריכים לצאת. וזה יהיה תלוי ברפיח הזה. שמה, משמה צריכה לבוא עוד התפתחות בגאולה. נעשה על זה שיעור בעזרת השם, שיעור הבא. אני מזכיר עוד פעם, יום רביעי הקרוב, תבואו כבר מאחרי צהריים כל שעה, להיות בהר ציון, שעות היום, זה גם ראש חודש, זה למד. בערב, זה נעשה את הסעודה, אפשר לעשות גם באחרי צהריים, גם בערב, כי זה ראש חודש. תבואו, תצאו מוקדם, תבואו בשקט, אל תפחדו מפקקים, יש אוטובוסים, יש רכבות, אתה יורד ברכבת מכל נקודה בארץ, מנהריה, מאקו, מחיפה, מירושלים, מכל מקום שאתה מגיע רכבת, יוצא, אז מקסימום לוקח מונית להר ציון, או אוטובוס, אתה תוך שעה פלוס, אתה מגיע, וזה לא יקרה לך כלום, זה הדבר הכי חכם שאתה יכול לעשות. אז אני מציע לכולם, באמת, בעזרת השם, תאמצו את החודש הזה, חודש יהיה החודש שהוא, יש בו את הרפואה, יש בו את הניצחון על האויבים. ובעזרת השם נראה כולנו את אליהו הנביא. תבורכו בכל הברכות, כל הישועות. תזכרו, צריכים תרומות, צריכים מעשרות, צריכים צדקות. מי שיכול שיביא בהר ציון, מי שיכול שיעביר מחר לחשבונות שיש פה. יהי רצון שהשם ישמור את כל התורמים והתורמות, את כל האנשים שעוזרים לנו. תבורכו בכל הברכות, אמן ואמן. שבוע טוב ומבורך. מי שלא עשה סעודה רביעית, זה הזמן. לילה טוב לכולם.